ברוכים הבאים לכנס עיר חברתית במבחן, תכנון דיור וזכויות אדם. הכנס הוא פרי יוזמה משותפת של עיריית בת ים והאגודה לזכויות האזרח. לארגוני חברה אזרחית וזכויות אדם בדרך כלל אין הרבה כסף, אין טייקונים, אין מהלכים בשלטון, אין גדודים של ח"כים שמרימים יד לפי הזמנה בגלל משמעת קואליציונית, אבל לפחות יש להם טיימינג. הרי רק מי שיש לו תזמון משובח היה יכול לקבוע מבעוד מועד, לפני כמה שבועות או בעצם חודשים, לערוך דווקא היום כנס על הדרה. מילה שבשבועיים האחרונים אנחנו לא מפסיקים לשמוע ולדבר עליה, ועד לפני שבועיים הרי רוב הישראלים חשבו שהיא שם של מחלת מעיים נדירה. 90% מהישראלים גרים ביישובים עירוניים, נתון מעניין. בקיץ האחרון יצאו מאות אלפים לרחובות וצעקו: העם דורש צדק חברתי, עם כל סימני הקריאה במקומות הנכונים ודיור בר השגה. בשדרות רוטשילד ואחר כך בכל הארץ היו חילונים ודתיים, אנשי מעמד ביניים ועניים, ילידי הארץ, עולים, יהודים. במעל ביפו היו גם ערבים, גם במקומות אחרים בארץ, כולם דרשו צדק חברתי. ועכשיו רק צריך להחליט אם עיר צודקת, עיר חברתית, היא עיר שבה כל קבוצה באוכלוסייה מסתגרת בשכונות משלה, בגטאות משלה, או אולי דווקא עיר שבה אנשים שונים חיים ביחד ומנסים לקבל ולהכיל אחד את האחר. הנושא הזה כנראה אף פעם לא היה אקטואלי ובוער כמו עכשיו, נדמה לי שכולם יודעים. השבוע הציע ראש הממשלה, בעצם כבר בשבוע שעבר, לחלק את בית שמש כדי להפסיק את החיכוך הלא נסבל בין חילונים לחרדים. אגב, ראש הממשלה, הוא גר ביישוב קיסריה שהקים חומה שחוצצת בינו, פיזית חוצצת בינו לבין הכפר הערבי הסמוך ג'סר א-זרקא. יותר ויותר שכונות ומתחמים מוקפים בגדר ושער, לפעמים גם עם שומר. חלק מצפון יפו נראה בשנים האחרונות בדיוק ככה. יהודים רוצים להשתיק את המסגדים, חילונים מתלוננים על צפירת השבת של החרדים, והממשלה מקדמת הקמת ערי גטו חרדיות בחריש, שבוואדי ערה, בכסיף שליד ערד. הממשלה גם העבירה לפני מספר חודשים את חוק ועדות הקבלה, שנדמה לי שהוא הסמל או הביטוי המסמל ביותר של התופעה, אנשים שרוצים לחיות ליד אנשים שמאוד דומים להם. השאלה שננסה לבדוק היום היא האם בכלל אפשר אחרת, איך יוצרים עיר, שכונה או אפילו בניין שבו אנשים שונים מרקע שונה ובמצב כלכלי שונה גרים זה ליד זה ומסתדרים. האם המדינה והעיר צריכות בכלל לחתור למצב כזה, לקדם אותו, או שזו אוטופיה שנשמע טוב רק בטקסטים ובכנסים שמארגנים ארגוני זכויות אדם וזכויות אזרח. לחלק הראשון של הערב אני מבקש להזמין את מנכ"ל האגודה לזכויות האזרח בישראל לשאת דברי ברכה קצרים. מר חגי אלעד, בבקשה. שלום וצהריים טובים, ברוכים הבאים לבת ים. אני אורח בעיר הזאת, אז אני מרגיש קצת נוח, לא, קצת מוזר להגיד ברוכים הבאים, אבל אנחנו תכף ודאי נשמע את דברי הברכה ממי שממש איננו אורח בעיר הזו, ראש עיריית בת ים, שלומי לחיאני. אז תודה לך ותודה לעיריית בת ים על ההזדמנות הזו לכנס המשותף הזה, שהוא כל כך לא מובן מאליו, במיוחד בנוף הישראלי הנוכחי, באופן כללי וגם באופן ספציפי. שיתוף פעולה מהסוג הזה בין ארגון אזרחי לבין עירייה, שהיא גוף ממסדי, גוף ממשלתי, זה דבר שאיננו מובן מאליו. זה הופך את זה אולי לאירוע עוד יותר מיוחד, עוד יותר מעניין, עוד יותר משמח. אני רוצה להוסיף עוד כמה תודות, קצת גם הכרה לאנשים שנמצאים בקהל, עמיתותינו מקואליציה לדיור בר השגה, אמילי סינברמן ורונה פרי, עמיתי מהאגודה לזכויות האזרח, מנהלת המחלקה לזכויות חברתיות, עורכת הדין טלי ניר, ראש תחום הזכות לדיור באגודה לזכויות האזרח, עורך הדין גיל גנמור, שירלי שהפיקה את שירלי נדב, מפיקת הכנס. תודה לכולכם ותודה לעוד כל מי שטרח ועשה למען הכנס הזה ולמען אחר הצהריים המעניינים שאני בטוח שצפויים לנו כאן ביחד. עד כאן דברי הברכה. אני רוצה להוסיף לברכות עוד שתי נקודות שחשבתי שיש בהן אולי מידה של עניין. עניין אחד, אביב הזכיר את הקיץ החברתי, ואחת הביקורות הגדולות על הקיץ, במיוחד בראשיתו, הייתה הביקורת על כך שלמוחים לכאורה כאילו לא הייתה פרוגרמה, רק ביקורת על מציאות שהם זעמו ביחד איתנו נגדה ויצאו נגדה. אמירה מאוד ברורה מה הם לא רוצים שתהיה המציאות שבה אנחנו חיים, אמירה פחות ברורה לגבי הדרך להגיע
למציאות אחרת. אני לא בטוח שהתיאור הזה הוא תיאור כל כך מלא, אני לא בטוח שהתיאור הזה הוא ודאי תיאור אקטואלי, מאז דברים גם מאוד השתנו והתפתחו. המאבק שאנחנו חלק ממנו למען חוק יסוד זכויות חברתיות, שמתייחס כמובן גם לזכות לדיור, הוא ודאי ביטוי קונקרטי של אג'נדה ספציפית, שאנחנו חלק מהמאבק לה, וודאי שגם להיעדר של סימון של פרוגרמה, יש גם יתרון, כי הרי אחת הטכניקות הישראליות הידועות לסכל מחאה באחת הדרכים היותר אפקטיביות, היא שכל אזרח שמאיזה לציין את חוסר סבירות רצונו ממשהו, אז השאלה מיד שנשאלת, נו, אז מה אתה רוצה? ואז מסבירים לך מדוע הדבר הזה איננו הגיוני, איננו ישים, כבר נוסע בעבר ונכשל וכולי וכולי. כלומר, יש גם הרבה עוצמה דווקא בהתעקשות הזאת לא לסמן את הפרוגרמה, אלא להגיד לשלטון, אתה נבחרת, את נבחרת, בואו, תגידו לנו מה התוכנית שלכם, ואנחנו הציבור נחליט איך אנחנו מתארגנים מולה, ומה אנחנו חושבים עליה, ואם אנחנו תומכים בה או לא. אז כל אלו השאלות לגבי הפרוגרמה, אבל אני גם חושב שלא מעט מהשאלות הללו שנשאלו לגבי הקיץ, באהדה או בביקורת, אפשר להסתכל בתוכנית של האירוע, היום אחר הצהריים כאן, ואני חושב שהרבה מאוד מהשאלות ההן מהדהדות בדברים שכולנו נשמע בשעות הקרובות. ואני חושב שהחיבור הזה והמחשבה על הדברים שנשמע לאור מה שקרה בקיץ, מוסיפים הרבה עניין ותוכן ואתגר לערב הזה. הדבר שאיתו רציתי לסיים, הנקודה השנייה, שגם אביב התייחס אליה כמובן, זה הנושא של הסגרגציה, החיים בנפרד, עניין שכמעט הפך להיות באופן די טרגי לערך ישראלי, כאילו יש דבר טוב, או למצער לפחות הכרחי, בזה שאנשים שונים יגורו בנפרד, כי אם הם יגורו ביחד, אוי ואבוי. הדבר הזה מוכר בצורה מאוד מאוד חריפה, בהקשר של יחסי חרדים חילוניים. אני גם, כמי שגר בירושלים, בעברי הלא רחוק לא מעט שנים, ודאי זוכר את זה היטב, אבל זה נכון גם להרבה מאוד מקומות אחרים בישראל, וזה נכון גם בהרבה מאוד חיתוכים אחרים, נכון גם על רקע מצב סוציו-אקונומי, יהודים וערבים שחיים ביישובים נפרדים, ואם לא ביישובים נפרדים, לפחות בשכונות נפרדות, ועוד דוגמאות אחרות מהסוג הזה. דברים אלה גם במיוחד בירושלים סימנו את עצמם לא פעם בהקשר של יחסי קהילה גאה, אוכלוסייה סטרייטית, אבל באופן כללי, הדיבור הזה, כאילו סגרגציה היא דבר שחייבים לממש אותו, ואם לא חייבים לממש אותו, ולפעמים גם מעבר לזה, כאילו יש פה דבר שהוא גם באופן גורף, דבר שיש בו ערך חיובי, זה משהו שרגשית ואישית אני כמובן חייב להתקומם נגדו, אבל גם נשאלת השאלה אם אפשר למסגר את השאלה הזו גם בשפה של זכויות אדם. האם יש לנו זכות אדם לחיות בשכונה, בעיר, בחברה, שבה אנחנו יוצאים לרחוב, וברחוב יש אנשים שהם שונים מאיתנו. לא מתעכב רק על השאלה האם זה טוב או האם זה רע, אבל האם אפשר למסגר את זה בשפה של זכויות אדם. ואני חייב לומר שהאנלוגיה הקרובה ביותר שיכולתי לחשוב עליה בהקשר הזה, של מה קורה כשאני יוצא לרחוב ואני פוגש אנשים שהם רק דומים לי, היא אנלוגיה מעולם קצת שונה, ובעצם מתי עוד קורה שאני נמצא רק עם אנשים שדומים לי? זה קורה רק כשאני נמצא עם עצמי. כלומר, זה קורה כשאנשים נמצאים בסיטואציה, סליחה על האנלוגיה המעט קשה, של קליעה בבידוד. ובהקשר הזה, יש הרבה מחקרים ואמירות לגבי הנזק הפסיכולוגי החמור שנגרם לאסירים ששוהים בבידוד עם עצמם משך תקופה ממושכת. ושם בהחלט שפה של זכויות אדם מאוד רלוונטית, מדוע קליעה מהסוג הזה היא קליעה שפוגעת בזכויות אדם ויש להימנע ממנה ככל האפשר. וזה מעניין, אני חושב, לנסות להרחיב את האנלוגיה הזו גם להקשרים של החיים שלנו בשכונות נפרדות, בערים נפרדות, במדינה הזאת, ואיזה נזק זה גורם לנו. זהו, עם המחשבה הזאת אני רוצה לסיים, לאחל לכולנו כנס מעניין. תודה רבה.
תודה חגי. פה אבל זה בידוד מרצון, אתה יודע, זה מעמיד את זה באור עוד יותר מעניין. בתיקיות שקיבלתם יש אמנה לעיר חברתית, האמנה הזו ראשונה מסוגה בישראל, מסמלת חזון עירוני חדש, שבו החלטות בעיר מתקבלות בשיתוף הציבור ולאחר בדיקת השפעתן החברתית הסביבתית. חזון שבו העיר רואה את טובת כלל התושבים כמטרתו העיקרית של הפיתוח, שבו העיר שואפת לתמהיל דיור מגוון ולצמצום פערים בין השכונות. אני מבקש להזמין את ראש העירייה, שלומי לחיאני, מר שלומי לחיאני, לברך ולחתום על האמנה. טוב, שלום, לי קוראים שלומי לחיאני ואני ראש העיר של בת ים. להיות פוליטיקאי בעיניי זה אחד התפקידים הכי חשובים שיש היום למדינת ישראל. אבל להיות פוליטיקאי, במובן האמיתי של פוליטיקאי, זה באמת להבין שאפילו שאתה מחליט אתה לא יודע הכל, שאפילו שהכוח נמצא אצלך, אז הוא סוג של פיקדון, וכל דבר שאתה עושה צריך להתלבט וצריך לשאול וצריך לחקור. והחלק הכי חשוב בעיניי זה כל דבר שאתה עושה, להסתכל על האנשים. לא לעשות שום דבר שלא מעורב בו האספקט האנושי. ודווקא בגלל שפגשתי איזה בחור מהמעל, אני פותח באיזה סיפור אמיתי מהחיים. אני לא זוכר איך קוראים לו, אבל ראיתי אותו. אנחנו קיבלנו החלטה, כל ראשי הרשויות, עם רון, עם זה, לפנות את כל המעלים. ועם המשטרה, וכל... אני לא רואה אותו פה. הוא פה? אהלן, איך קוראים לך? דני. איך? דני. ואז הוא נכנס למשרד, הוא תופס אותי והוא לי, תעשה טוב, רק שתי דקות תבוא, תראה ואחרי זה תפנו וכבר משטרה וצווים והכל בסדר. קושי אמיתי, מצד אחד כאילו אתה מופקד על החוק וצריך לעשות את מה שצריך לעשות וסיכמת עם כל המערכת של משטרה ושל ראשי רשויות, ומצד שני, כאילו, בן אדם אמיתי שנוגע לך ביד, ואומר לך, בוא. ירדתי עול לאוהל, ירדתי למטה וראיתי את העול שלו, וראיתי שבאמת יש לו מיטה, ובאמת יש כל הדברים האלה והוא עובד, ולא יכולתי לפנות אותם. אני מודה ומתוודה, וקיבלתי על הראש אחר כך, אבל לא יכולתי, ממש לא יכולתי. ואני לא בטוח אם עשיתי טוב. באמת שאני לא בטוח. כי רון פינה את כולם מרוטשילד, ובכל השאר המקומות, הראשי רשויות שהיו איתנו כן פינו אותם, ואצלי הם יושבים בכניסה לעירייה, ואני לא יודע עד כמה טוב זה עושה לנו ולהם, אבל לא יכולתי לפנות אותם. ואני אגיד את האמת, אין לי מושג אם עשיתי טוב או עשיתי לא טוב. וזה לא קונץ כאילו להיות במקום כזה שהוא עם מודעות ועם ראייה מאוד מדויקת של זכויות. ובגלל זה אני פה. אני רוצה לשמוע, לראות, ללמוד. בעיניי העניין הזה של זכויות אזרח הוא עניין דרמטי וקריטי. זה עניין שאנחנו כחברה צריכים מאוד מאוד להתקדם בו, כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו במדרון נוראי. אני מאחל לכולם באמת שיהיה לכם נחמד ומעניין. וזהו, ברוכים הבאים. תודה. כאן? מה, רק חתימה או גם את שמי? אז ככה, כאמור, החלק הבא שלנו, עכשיו אנחנו נקיים שני פאנלים בזה אחר זה, כשבכל אחד מהם שני משתתפים ואני, בכל פאנל יהיו שתי שאלות, פינג פונג של שתי שאלות לכל משתתף. אם הם ירצו, הם יוכלו גם להפנות שאלה אחד לשני, ואז בתקווה ובהינתן הזמן, אני מאמין שנפתח גם לכמה שאלות מהקהל. לשיחה הראשונה שלנו, אני מבקש להזמין את דוקטור ישי בלנק, סגן הדיקן בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, מומחה לשלטון מקומי, ואת מר אופיר גרינברג, מנכ"ל חברת אזורים. בבקשה. כדי לפתוח את הדיון, אני אשמח אם תיתן לנו, תוכל לתת לנו מיפוי של מושגי היסוד, מין תמונת על, מושגי יסוד ותמונת מצב עדכנית. בזמן האחרון אנחנו מדברים יותר ויותר על הדרה ממגורים, ומצד שני על תמהיל חברתי, צמד מילים שהיה מאוד פופולרי בטח בקיץ.
נשמח אם תיתן לנו הגדרה מהי בעצם הדרה מגורים, מהו תמיד חברתי, ולאיזה כיוון נוטה היום המדיניות התכנונית בישראל, לאיזה כיוון, אם יש לנו כלים לדעת, נוטה הציבור, ולאיזה כיוון נוטה השוק הפרטי. אוקיי, טוב, אז תודה רבה. צריך את המיקרופון, כן. אז קודם כל באמת תודה על ההזמנה, ואני במיוחד מודה לאכסניה של בת ים ושל ראש העיר אחיאני על היוזמה הברוכה ועל ה, באמת הייתי אומר נקיטת איזשהו מובילות חברתית ומדיניותית בעניין הזה. לגבי המוצגים, אני חושב שהאמת אם היינו לפני חודשיים היה לי הרבה יותר קשה לדבר על הדרה, אבל בזמן האחרון כולנו ראינו כמעט את המופעים גסים, בוטים ומכאיבים של, של המדיניות, שהיא מדיניות שצריך לומר, היא לא חדשה, היא לא משהו שנולד בעשור האחרון או אפילו לא ב-20 השנה האחרונות, היא לא אחריות, הייתי אומר, של השוק הפרטי, והיא בראש ובראשונה אחריות של המדינה. הדבר כשאנחנו מדברים עליה, זה לא חייב להיות שלוקחים ילדה וזורקים עליה משהו, זה לא חייב להיות כאשר מישהו מבקש להיכנס ואנחנו מגרשים אותו בצורה הכי בוטה. מדיניות מדירה, זה מדיניות שאנחנו פחות חושבים עליה בתור מכוונת לעשות איזושהי מטרה, אלא בתור איזשהו סט של מנגנונים, של פרוצדורות, של פרקטיקות, של מעשים, שהתוצאה שלהם היא שכשאנחנו מסתכלים על המרחב שלנו, אנחנו רואים שבאיזשהו אורח, קסום יותר או פחות, אנחנו רואים שהאנשים מסודרים בצורה לפי כל מיני קווי זהות. מה זה אומר? זה אומר שעניים חיים עם עניים, ועשירים חיים עם עשירים, ומעמד הביניים הגבוה חי עם מעמד הביניים הגבוה, דתיים חיים עם דתיים, חרדים חיים עם חרדים, חילונים עם חילונים, אתיופים עם אתיופים, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, שאנחנו רואים שהקבוצות השונות של החברה, גם אם הן לא עסוקות במעשים אגרסיביים של דחיפה אחת של השני, הן מדירות בעצם אחת את השנייה. הן חיות בסגרגציה, בהיפרדות. עכשיו, אפשר לשאול את השאלה, אז למה לקרוא לזה הדרה? בואו פשוט נקרא לזה איזשהו סידור ספונטני שבו אנשים מתארגנים לפי איך שהם רוצים. באמת יכול להיות שאם היינו באיזה עולם אחר שבו היינו מפזרים את האנשים, פשוט תסתדרו איך שאתם רוצים ובאמת הם היו עושים את זה, היינו אומרים יש פה לא הדרה כי אם היפרדות ספונטנית ורצונית. העניין הוא שכאשר אנחנו מסתכלים על המציאות אנחנו רואים שיש הרבה מאוד מנגנונים שבגללם אי אפשר לומר שזה רק רצון וולונטרי, כן, איזשהו חופש רצון של קהילות לארגן את עצמם בצורה כזו, אלא שיש הרבה מאוד גם מעורבות של המדינה בדבר הזה. ולכן כאשר אנחנו מדברים על מנגנוני הדרה, מנגנונים שמגרשים או מפרידים או מבודדים קבוצות שונות, זה מנגנונים שהם משלושה טיפוסים שונים, מנגנונים שהם של המדינה, מדינתיים, מנגנונים שהם שוקיים, כלומר של השוק הפרטי, ומנגנונים שהם חברתיים, כן? של איזשהם העדפות של קבוצות. עכשיו, אני פחות רוצה לעסוק במנגנונים שהם כלכליים וחברתיים, אבל זה לא כדי להגיד שהם לא קיימים. הם בהחלט קיימים, אנחנו רואים שלפעמים באמת קבוצות פועלות בצורה אגרסיבית אחת נגד השנייה. חרדים למשל רואים שנכנסים חילונים אז הם יציקו להם, כנ"ל להפך, חילונים רואים שחרדים עוברים הם יתחילו להציק להם, אבל אני אומר, אלה לא כל כך המנגנונים. יש גם מנגנונים, מנגנונים שוקיים שהם גם כן מאוד חשובים, שזה לפי ערך הנדל"ן. כן, אנשים עניים לא יכולים לקנות דירות יקרות, אין ספק, ואנשים עשירים לרוב לא יקנו נדל"ן באזור עני. אנחנו גם פחות מתעסקים בדבר הזה. זה לא שכדי לומר שחלק גדול ממה שאנחנו רואים במציאות לא קשור במנגנונים האלה. אני רוצה בכל זאת להפנות את המבט למה שהמדינה עושה, ובמובן זה גם לקשור את זה למושג השני של תמהיל, כלומר שהמדינה לא רק שהיא לא מסתכלת על השאלה מהו התמהיל, כלומר מהו הערבוב, מהי התערובת האנושית שנמצאת באזורים מסוימים, אלא היא אפילו, שוב, ולאורך עשרות שנים, די דואגת להפריד אותנו. ואנחנו יכולים לחשוב על דוגמאות מהעבר הלא מאוד רחוק, שזה הקמת למשל ערי הפיתוח, כן, בשנות ה-50 וה-60 המוקדמות, המדינה מקימה עשרות עיירות פיתוח, והיא במקרה, או שלא, אני אומר, פחות חשוב הכוונה, שמה שם כמעט אך ורק את יוצאי צפון אפריקה. התוצאה של זה היא התארגנות, כן, של החברה במרחב, באופן שבו יוצאי צפון אפריקה מבודדים מבחינת הזדמנויות התעסוקה שלהם, מבחינת החינוך, מבחינת הרבה מאוד דברים שקשורים במקום המגורים, והם מבודדים מעליות שונות שמוקמו במקומות אחרים. זה מנגנון מדיר מאוד פתוח, מאוד ברור וידוע ומוכר, שגם כמובן התוצאה שלו, אחת התוצאות,
היה סגרגציה בחינוך, כן? כמו שאנחנו יודעים, בשנות ה-60 פתאום רואים שילדים אשכנזים לא לומדים עם ילדים מזרחים. למה? כי הם לא גרים אחד עם השני. למה? כי המדינה שמה אותם במקום כזה או אחר. אנחנו אומנם כבר לא נמצאים שם, אבל אנחנו נראה שגם היום יש לנו מנגנונים שהם קצת שונים. קיבוצים ומושבים, או כל המנגנון של ועדות הקבלה, הוא מנגנון שעדיין חי וקיים, גם אביב הזכיר את זה בדברים שהוא נסע, כלומר, הכנסת אך לא מזמן שוב חיזקה את ועדות הקבלה כנגד אולי איומים של בג"ץ לבטל את המנגנון הזה. אבל כאשר יש מנגנון של ועדות קבלה שיכולים להחליט מי גר ביישוב או מי לא, זה הדרה שאי אפשר לקרוא לה חברתית, כי זה לא רק החברה, זה לא איזושהי קבוצה של אנשים שהחליטה על המקרקעין שלה, אלא זה מקרקעין של המדינה, שהמדינה והסוכנות או מינהל מקרקעי ישראל מכירים לקבוצה הזו, נותנת דווקא לקבוצה אחת ולא לקבוצה אחרת. זה לא שאם אתם תבואו על המינהל ותגידו גם אני רוצה יישוב קטן, יגידו לכם כן, אלא רק קבוצות מסוימות מקבלות את ההיתר הזה לוועדות קבלה. עוד דברים שאנחנו רואים מהעבר, אבל גם מההווה, זה שוב שהמדינה למשל הקימה שיכונים לעובדים, לקבוצות עובדים שונות, והיום אנחנו רואים את המנגנון הזה למשל בערי החרדים. כאשר מדברים היום על ערי החרדים, זה לא שהחרדים לא מוכרים לחילונים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל זה ממש במכרזים שהמדינה מוציאה לערים כמו אלעד וביתר עילית ועכשיו כסיף וחריש וכולי, כתוב מפורשות שרק לחרדים. ובית המשפט העליון נותן גושפנקה ומתיר את ההדרה הזו, שאפשר לומר, היא בסך הכל הענות לרצון של הקבוצות, וזו עוד שאלה שבאמת שאלת עד כמה, זה אולי מה שהחברה רוצה. תכף אני אומר משהו על סקר שיש לנו על הדבר הזה, אבל אומרים, חילונים לא יכולים לגור במקומות האלה. עכשיו, רק לגבי הנתון הזה שלכאורה חרדים לא רוצים לגור עם חילונים, וחילונים לא רוצים לגור עם חרדים, רק לפני כמה חודשים מכון גיאוקרטוגרפיה ערך סקר לגבי העדפות הציבור על מגורים בין חילונים וחרדים. הנתון הוא שרוב חרדי לא רוצה, רוב של החרדים לא רוצה לגור עם חילונים. אבל כאשר מסתכלים על מהו הרוב, אז בעיניי לפחות הרוב הוא לא כזה גדול, 60%. זה אומר ש-40% מהחרדים, שימו לב, דווקא כן היו מעדיפים, ששואלים אותם, אומרים, אנחנו היינו מעדיפים לגור ביישובים עם חילונים. למה? כי אולי הם אוהבים לראות עוד משהו חוץ מרק את אותם אנשים בדיוק. אולי כי הם מבינים שזה בא עם עוד הזדמנויות של מגורים ואולי קשרים חברתיים. אולי כי סתם יש להם העדפות שאנחנו לא יודעים אותן, אבל 40% חברים זה לא מעט בכלל. ולגבי החילונים, כאשר שאלו אותם אותה השאלה, אצלם יש בכלל רוב. שוב, בניגוד לזה שמצלמים את רמת אביב ג' ורואים שם שלא רוצים לגור אחד עם השני, אז יש רוב חילוני שרוצה דווקא לגור גם עם חרדים, זה לא כל כך מפחיד אותם. ובכל זאת אנחנו רואים שהמדינה היום מקדמת את הנושא הזה של ערי חרדים מבודדות. עוד דבר שהמדינה מקדמת, ושוב, זו מדיניות לא של השוק הפרטי, אלא של המדינה, זה למשל לתת לקבוצות שמכריזות על עצמן כקבוצות מדירות, לזכות במכרזים. אז יש למשל את הדוגמה של שוק האתרוג ביפו, שהוצא מכרז, וחברה שנקראת באמונה, שהיא שיווק לציבור הדתי-לאומי, זכתה במכרז. עכשיו, זה לא שבאמונה הסתירה את האג'נדה שלה, היא אומרת, אני משרקת אך ורק לדתיים לאומיים. אגב, גם לא לחרדים, כי הם לא משרתים בצבא, וגם לא לערבים, כי הם כאלה. עכשיו, אי אפשר לומר שזה שוק פרטי, כיוון שזה המדינה זו שמקצה את הקרקעות האלה. המדינה יכולה לומר, והמדינה ראוי שהיא תאמר, שאנחנו מקצים קרקעות אך ורק למי שיש לו קודם כל מדיניות, בואו אפילו לפני שמדברים על תמהיל, מדיניות שלא מדירה אף קבוצה על פניו, שנותנת לכולם את הצ'אנס להיכנס לתוך מתחם המגורים הזה. עוד טקטיקות שהן קצת פחות פורמליות של הדרה, אנחנו רואים באמצעות דיני התכנון והבנייה. שוב, ופה לפעמים למרבה הצער, זה לא דווקא המדינה במובן של ירושלים או משרד הפנים, אלא דווקא הרשויות המקומיות. ופה אנחנו רואים שזה בטובתן או שלא בטובתן, הרשויות המקומיות יותר מדי עושות מה שנקרא תכנון מדיר, באנגלית exclusionary zoning, שימוש בסמכויות התכנון והבנייה, כדי אפס שהקבוצות הלא רצויות עליה לא ייכנסו. דוגמה משנות ה-90, אבל למרבה הצער שגם ממשיכה עד היום, זה שראשי ערים
בכל רחבי הארץ, אבל בעיקר הרשויות המבוססות יותר, מודיעות אצלנו לא ייבנו דירות קטנות. מה זה אומר דירות קטנות? חלילה, לא לחשוב שזה דירות באמת קטנטנות. דירות של שלושה חדרים כבר נקראות קטנות. אפרופו זה, למי מכם שלא יודע, הגודל הממוצע היום של דירה חדשה בארץ הוא 170 מטר מרובע. מדברים על כולל כמובן שטחים ברוטו, כן? אבל עדיין 170 מטר מרובע, כך שכמעט כל דבר הוא נחשב קטן לעומת הדבר הזה. וראשי הערים, כפר סבא ורעננה ורמת השרון ועוד ערים טובות ומכובדות מודיעות, אצלנו לא יבנו דירות קטנות. הן גם יכולות לעשות את זה, כי כשמגיע לוועדה המקומית לתכנון ובנייה, שהיא בשליטת מועצת העיר במרבית המקומות, תוכנית שנקראת בתפת התכנון, תוכנית מפורטת, שבה רואים מה גודל הדירות, רואים ראשי הערים והוועדות המקומיות דירות קטנות, שמים איקס על התוכנית, ואומרים לקבלן, ופה אני בטוח שאופיר יהיה איתי, אומרים לו, אנחנו לא רוצים את הדירות האלה. רק שתבינו, בשנות ה-90 הוגשו מאות תוכניות כאלה על ידי קבלנים שזיהו את השוק של העלייה מברית המועצות שרצתה דירות קטנות, וראשי הערים אמרו לא. ונוצר חוסר, שוב, במונחים של שוק זה בלתי סביר, כיוון שהיה לזה דרישה שוקית, של 120 אלף דירות קטנות שקבלנים רצו לבנות וראשי הערים לא נתנו. למה? כי דירות קטנות, מה שהן מסמנות זה אנשים שלא משלמים מספיק ארנונה, שחס וחלילה הרבה אנשים נדחפים בדירה קטנה ואז משלמים מעט ארנונה וצורכים הרבה שירותים עירוניים. ושוב, הכלי הזה של תכנון מדיר, כן, של תכנון שבאמצעותו אנחנו מדירים קבוצות שונות, אנחנו רואים אותו יותר מדי למרבה הצער. רק רוצה לומר שלא צריך, אפשר אמנם לזעום על הערים, אבל גם אפשר להבין אותה, כיוון שהדבר הזה נעשה בגלל שבאותה תקופה גם קוצצו התקציבים של ראשי הערים. ראשי הערים היו עם קופות שהן במעשה הולכות ומתרוקנות, והאמצעי שלהם היה לומר, תשמעו, אנחנו לא יכולים יותר לטפל בקבוצות האלה. כמובן שהאמצעי הוא פסול, אבל כמו שאני אומר, גם אפשר להבין את המניעים שלהם. מילה אחרונה לגבי תמהיל. מהו תמהיל? תמהיל זה הרעיון ההפוך. כלומר, שכל מקום אנחנו ננסה לראות גם את ההרכב האנושי, ההרכב החברתי. לחשוב שגם אם אולי הדבר הקל יותר, זה הרבה פעמים להיענות ללחצים של השוק, או לפעמים לקבוצות קולניות שאומרות, אנחנו לא רוצות להיות עם אלה, אנחנו רוצות להיות מבודדות, שיש מתחת לדבר הזה גם רצונות אחרים. יש גם רצונות לחיים משותפים. יש רצונות להכיר אחד את השני. יש רצון של קבוצות שונות כן דווקא להתערבב, והרבה פעמים כאשר אנחנו מדירים את הקבוצות, אנחנו גם יוצרים איזשהו מנגנון שרק מחזק את עצמו. מה זה תמהיל? בואו נחשוב איך אנחנו מאפשרים לקבוצות לגור אחת עם השנייה. איך אנחנו באותו אזור מגורים לא מייצרים גטאות מבודדים, נגיד, שבהם אנחנו שמים את העניים, אלא אומרים שבכל בניין יהיו גם דירות שהן זולות יותר. בין אם זה על ידי זה שאנחנו ניתן, אנחנו אולי נגיע לזה אחרי, כן? יש כל מיני מנגנונים, אני רוצה שנגיע לזה, אבל שאנחנו נחשוב על איך אנחנו יכולים באותה סביבת מגורים לשים גם קבוצות כלכליות של עניים, מעמד בינוני נמוך, מעמד בינוני גבוה ואפילו עשירים ביותר, שיכולים לגור באותה סביבת מגורים, וגם לא רק לחשוב על קבוצות כלכליות, אלא כמו שאמרתי, גם איך אנחנו עושים תמהיל של חילונים וחרדים, של דתיים לאומיים ושל חילונים, של ערבים ויהודים, כלומר לחשוב על איך כל הקבוצות החברתיות האלה בעצם יכולות בכל זאת לתפוס אותם רחבי מגורים. שי, תודה על הדברים המרתקים האלה. שתי הערות, אחת שכנעת, אם דירה חדשה בישראל בממוצע זה 170 מטר, שכנעת אותי שאני חי לא, בעולם מושגים לא טוב. אתה לאקסטרים. הוא אומר שזה הנתון. והדבר השני, השאלה היא, אבל כמובן שתחזור את זה אחרי זה, זה מזכיר לי שאתה אומר שצריך לייצר תמהיל בין אתיופים לרוסים, לחרדים, לחילונים, לערבים. זה כמו הניסיון של מרץ פעם, בתוך רשימה של חמישה אנשים, בחמישייה הראשונה להכניס גם אישה, גם ערבי, גם אתיופי, גם רוסי, גם וכו' וכו' וכו', קצת קשה. אבל נדבר אחרי זה על איך, כן. על איך אתה מציע לעשות את זה. אופיר גרינדר, מנכ"ל, כן. מנכ"ל אזורים, קודם כל, נשמח אם תתייחסו אחד הדברים של השני, וישי, הניח שאתה תהיה איתו בעניין של המדיניות של העיריות להתנגד לדירות קטנות. מעניין אותי לשמוע אם זה נכון. מעבר לזה, הרבה טענות חטפתם בחודשים האחרונים, חברות הבנייה הגדולות, בטענה שאתם פונים לציבור הומוגני, מעמד בינוני גבוה, דירות גדולות, דירות יקרות. א', האם הטענות מוצדקות, האם זה מה שאתם, לשם אתם באמת מכוונים, ויש גם שאלה, האם
יצירת תמהיל בגדלים ובתמחור של הדירות בהכרח ייצור גם תמהיל בסוגי האוכלוסיות. כי זה לא חייב להיות כך. טוב, שלום לכולם. אני קוראים אופיר גרינברג, אני מנכ"ל חברת אזורים. אזורים היא חברה, מי שלא מכיר, שבנתה במדינת ישראל קרוב ל-260 או 270 אלף דירות. כ-700 אלף אנשים במדינה גרים בדירות של אזורים. שופ היא חברת בת שלנו שנקנתה במדינה לפני כמה שנים. גם בבת ים בנינו לא מעט אלפי יחידות דיור. נמצא איתי פה אהוד לוז, שהוא ממקימי החברה, הרבה מאוד שנים בחברה, וחווה את כל המשברים ביחד עם השוק הישראלי בעליות ובירידות. החברה שלנו נקנתה על ידי מיליארדר חרדי מקנדה, שקוראים לו הרשי פרידמן, לפני כמעט שנה. הוא מיליארדר באמת משמעותי, הוא תעשיין מאוד גדול בצפון אמריקה, ובכל זאת הוא החליט לעשות מהלך ציוני ועסקי כאחד ולקנות חברת נדלן משמעותית במדינת ישראל, שהחזון שלו זה להיות שחקן בשוק המגורים במדינת ישראל. החברה היא לא רב-לאומית כמו שהיא הייתה פעם, החזון שלה והמטרה שלה זה לקדם ולהתקדם בשוק המגורים של מדינת ישראל על כל היבטיו ועל כל מגזריו ועל כל מקומותיו. והרבה ביקורת הותחה בפניו על ידי חבריו, אמרו לו, מה אתה מכניס ראש כזה בריא של איש עשיר שחי בשלווה לקלחת רותחת כזאת, אבל הוא מאמין ואנחנו שותפים לאמונה שלו שאפשר לעשות דברים מאוד יפים במדינת ישראל גם קדימה. הדבר הראשון שעשינו באזורים בקונסטיטוציה החדשה זה להחליף את הסלוגן של אזורים. אני חברה שחשבה שהיא יודעת הכל והיא עוצמתית וגדולה. אנחנו היום אימצנו עצמנו סלוגן שאנחנו אזורים מרגישים שחיים כאן אנשים. במקרה יצא גם המחאה החברתית במקביל, ואני שותף מלא למה שאומר פה ראש העיר שלומי לחיאני. אנחנו חברה עסקית וכלכלית, ואנחנו לא יכולים להצדיק בכלל את קיומנו בלי להקשיב היטב לשוק על כל היבטיו וכל מגזריו, להקשיב ולשמוע ולהבין מה השוק הזה רוצה ומה השוק הזה צריך על כל רובדיו והיבטיו. שלומי לחיאני יאמר לזכותו, ואנחנו פעילים בהרבה מאוד עיריות ומקומות, ואני מכיר את בת ים מעל עשור מבחינה נדלנית ועסקית, עושה בבת ים מהלך מהמדהימים שיש במדינת ישראל. לא סתם הוא עמד פה ואמר, הוא לא מכיר אותי הרבה שנים ואני לא חבר שלו, אבל שהוא עומד ואומר, חבר'ה, אני לא יודע הכל, אני מקשיב ואני מתייעץ ואני עושה ואני פועל למען האנשים שאותם אני מייצג. זה לא טריוויאלי בכלל במדינת ישראל. אנחנו פוגשים הרבה מאוד ראשי רשויות והרבה מאוד אנשים שמנסים לעשות מהלכים בעיריות. מעט מהגישה הזאת, אם היה מפרה את שאר ראשי העיריות במדינה שלנו, היינו נראים אחרת. אני מפה קורא קריאה לשלומי, צא לרובד הארצי ותביא את הגישה הזאת גם לממשלה וגם לכנסת, ויהיה טוב לכל עם ישראל. מה שקורה בבת ים מבחינת תנופת הפיתוח והבנייה, מבחינת החינוך, מבחינת הפיתוח של בת ים, אין לו אח ורע במדינת ישראל, ועל זה מגיע לשלומי ולכל הצוות שלו שפו גדול, עוד לפני שאני מתחיל להתייחס. כן, לא בושה. אנחנו חברה עסקית ציבורית. זה אומר שהמניות שלנו מוחזקות על ידי איש עסקים עשיר שרוצה להרוויח כסף, ועל ידי הציבור, על ידי קרנות הפנסיה, קופות הגמל, ואנחנו מחויבים לתת דין וחשבון לציבור אחת לרבעון, איך אנחנו מנהלים את כספי הציבור בצורה נכונה וטובה. ככזו אנחנו צריכים לחלקל את מהלכנו מבחינה עסקית פר אקסלנס. אין ספק שאנחנו נוגע לליבנו כל מה שאומר ידידי הדוקטור לגבי הצדק החברתי והשוויון, אבל אנחנו מנסים להיות קשובים לכל האוכלוסייה, כולל אלה שלא נמצאים פה בקהל. למשל האוכלוסייה החרדית, אני לא זוכר שיש פה חרדים בקהל, לא ראיתי, ומי יש אז תגידו לי, אבל לדעתי אין. זה נשמע מאוד יפה שכולם רוצים לגור עם כולם, וכולם מרגישים שבבניין אחד צריכים לגור כל השכבות וכל האוכלוסיות,
אבל שאני עובר בין האוכלוסיות האלה, לא כולם רוצים. ואם אני עושה דריל בתוך האוכלוסייה החרדית, יש גם הדרה, כמו שאתה מציין את זה, בתוך האוכלוסייה עצמה. ואם אני בונה באלעד שני בניינים, ואני מוכר בבניין אחד גם לחסידות X וגם לחסידות Y, אני לא יכול למכור את הבניין. יש בתוך החברה החרדית חסידויות שלמות שרוצות לגור לא רק עם חרדים, אלא עם חרדים מהסוג הזה או חרדים מהסוג האחר, אבל ככה הם רוצים. אני לא שמתי את עצמי לא לחנך אותם ולא להסביר להם מה טוב, אני שמתי את עצמי להקשיב להם ולתת להם מה שנוח להם ומה שטוב להם. זה שאני הייתי שמח שהם היו הולכים לצבא, הולכים לעבוד ותורמים לתוצר, אין ספק, ואני חושב שזה אחד מהמפתחות, אני לא יודע אם זה בדיון הזה, אחד מהדברים היותר קרדינליים שמדינת ישראל התעסק בהם, גם ועדת טרכטנברג התייחסה לזה בעריכות, ולא, אני לא חושב שזאת השאלה שנשאלתי. אבל אין ספק שאנחנו על מזבח זכויות האדם לא צריכים לקפח את אלה שלא נמצאים איתנו פה ולא צריכים להחליט בשבילם איפה הם צריכים לגור או איפה הם לא צריכים לגור, צריך להקשיב גם להם, וגם הם ציבור וגם להם מגיע לגור. ואם המדינה מקימה להם ערים שהם יהיו שמחים לגור שם בפריפריה, וזה יחזק את הפריפריה, הייתי שמח שהיו גם כמה מפעלים ליד, והיה גם קצת תעסוקה וחינוך שהוא קצת יותר פתוח, אבל אם זה מה שהם רוצים, אני חושב שצריך לתת לכל שכבה ולכל אדם את מה שהוא שואף. יותר מזה, בניין יוקרתי בירושלים, יש לנו אולי 6 פרויקטים בירושלים לכל מיני אספקטים ובכל מיני רבדים, ויש לנו פרויקט יוקרתי לעשירים. הפרויקט הזה נרכש על ידי תושבי חוץ שרוצים בית ליד העיר העתיקה, לבוא בחגים ולהיות בו. ואני כבר אומר לכם שאם היינו מקצים 20% מהבית לדיור בר השגה, אף תושב חוץ לא היה קונה שם ואף עשיר לא היה קונה שם, כי הם רוצים לגור עם החברים שלהם מלונדון או מצרפת או מפנמה. ובסוף היום המפתח הוא המילה קהילה, והמילה הזאת היא חזקה מאוד היום. וקהילה זאת קהילה, יכולה להיות רחבה וענקית ויכולה להיות מצומצמת וקטנה, אבל זכותו של כל אדם להשתייך לאיזה קהילה שהוא בוחר. אני לא רוצה להכריח אף אחד להיות בקהילה של מישהו אחר, ואני רוצה להישאר קשוב ולהבין כל קהילה והצרכים שלה, ולשם גם הולך שוק הדיור. ועכשיו התייחסו קצת למה שאתה אמרת. תמהיל. אין ספק שתמהיל זה כלי בסיסי בגיוון בבניינים, ואין ספק, ואתה תיארת דוגמאות משנות ה-90 של תמהילים מוכתבים, גם היום בשנת 2011 יש ראשי עיר, ולא אחד ולא שניים ולא שלוש, לא שלושה, שמחייבים לבנות דירות גדולות ומתנגדים בתוקף לבנות דירות קטנות, ומכריחים לעשות בניינים שלמים של 5 חדרים ו6 חדרים, ואין ספק שזה מרחיק אוכלוסיות חלשות יותר שמחפשות דירות יותר קטנות. לאו דווקא חלשות יותר, יש כאלה שרוצים גם דירת 3 חדרים מספיק להם, ורוצים עם השאר הכסף שיש להם בחיים ללכת לטייל או ללכת לעשות, לעזור לילדים. יש עיריות גם היום שמתנגדות לתת הקלות במספר יחידות, להלן תקנות שבס, ומתנגדות בטבעות הבסיסיות שלהם לתת דירות קטנות, ואני שותף פה למחאה. אני חושב שזה לא נכון וזה צעד לא בריא, ותמיד טוב לתת לכולם את התמהיל המתאים, של כל אחד יהיה את הדירה שהוא יוכל לקנות. אופיר, כשאתה אומר יש עיריות, זה אומר שזאת מגמה בירידה, אבל עדיין נותרו עיריות כאלה? אני לא יכול, אני, תשמע, אני עוד לא מרגיש את הירידה. אני כן מרגיש שיש ראשי עיר שאומרים, אני עכשיו מעודד דירות קטנות, ויש. ואני הייתי אצל ראש עיריית ירושלים, והוא אמר, חבר'ה, האג'נדה שלי החדשה, אני רוצה להודיע ליזמים, חבר'ה, מהיום, 20% בבניינים זה דירות קטנות. עכשיו, כשאתה עושה שינוי תכנון, ואתה מכריח קרקע עם טבע בתוקף לעשות שינוי תכנון, אתה צריך להיזהר לא לפגוע בתכנון הקיים, אלא רק לשפר אותו, כי את העירייה תשלם כסף, הוועדה המקומית תשלם פיצוי. כל עוד הסטייטמנטים האלה והיוזמות שראשי העיר ינקטו כדי להגדיל את מספר הדירות, להקטין את גודלן ובכך גם להקטין את מחירן, ישביחו את הקרקע, אנחנו נברך על זה, ואנחנו גם לא נתבייש לשלם את אלי השבחה לטובת העיר, כדי שהעיר תוכל לעשות עם זה גם דברים טובים. ברגע שהעיריות יפגעו בנו היזמים שקנינו את הקרקעות האלה במחירים מלאים, אנחנו נצטרך לקבל פיצוי.
כל מגמות התכנון החדשות שאנחנו מדברים עליהן ובמדינה מדברים עליהן, זה לגבי תכנון חדש, זה לא תכנון קיים. בתכנון קיים אפשר רק לשפר, לשדרג ולהשביח את מצב היזמים. איך קובעים היום בכלל מחיר דירה? אתה יודע, דיברת על ביקורת כלפי יזמים. חבר'ה, המחירי הדירות עולים, אתם בונים רק לעשירים. יש לי חדשות, אנחנו בונים איפה שאפשר להרוויח כסף. דירה, יש לה כמה מרכיבים למחיר שלה. יש לה את מרכיב עלות הבנייה. לצערי הרב, עלות הבנייה במדינת ישראל הולכת ועולה. עלות הקונסטרקשן, הביצוע עצמה, לא עלות הדירה, עלות הדירה גם. אבל עלות הביצוע הולכת ועולה באופן מאוד משמעותי. יש הגבלות מאוד חמורות על ענף הבנייה בנושא עובדים זרים ובנושא תשומות. יש מיסים כבדים על הרבה מאוד תשומות בתחום הבנייה. אם פעם היינו בונים ב-500 דולר למטר, היום עלות בנייה של 3,500 שקל, 4,000 שקל, 5,000 שקל, היא כבר לא מספר זר. אני יכול להגיד לכם שככל שאנחנו מתקדמים בגובה ועולים במגדלים, עלות הבנייה עולה בגלל העובדה שמגדל יש לו מערכות יותר מורכבות, הוא צריך להיות עם קירות יותר משמעותיים. זה לא פשוט, וברגע שעלות הבנייה לדירת 4 חדרים נעה בין 500,000 שקל לדירה לבין 2,000,000 שקל לדירות יוקרה בתל אביב, אז זה חלק פרמטר דרמטי במחיר הדירה. תוסיפו לזה מיסים, שמים מס רכישה היזמים על הקרקע שהם קונים, יש היטלי פיתוח, יש היטלי השבחה על אותה קרקע אם היא לא הייתה מושבחת לפני זה, יש גם מע"מ על זה, תוסיפו לזה מימון, שיזם קונה קרקע הוא צריך להוסיף גם מימון, ותגלו שכדי להרוויח 10% או 15%, שזה רווח סביר מינוס לסיכונים האדירים שיזמים לוקחים על עצמם, זה מביא אותם למחיר דירות שאתם מכירים היום. אני אתן לכם דוגמה, אני בדקתי עסקה לפני שבוע בערד. ערד, עיר פריפריאלית, תרתי משמע, מינהל מקרקעי ישראל יצא שם במכרזים רבים שנענו בשלילה, אף אחד לא ניגש. ואמרנו, אוי, יש הזדמנות, אמרו, מחירי הדירות עולים, אולי גם בערד מחירי הדירות עלו, ובדקנו וראינו שאפשר לקנות בשקל קרקע בערד, ולבנות שם שכונה יפה של דירות 3 ו-4 חדרים, ולמכור ב-500,000 שקל דירה. אבל מה, בערד דירת יד שנייה עולה 180,000 שקל ו-200,000 שקל, וציבור שיקנה ב-500,000 שקל בערד, לא כל כך מצאנו, עולו ב-550. ולא עשינו את הפרויקט. ובואו נזכר קצת במעגלים הבסיסיים שמרכיבים את מחירי הדירות בשוק הנדלן. הכי יקר בארץ לגור בתל אביב ובמרכז ירושלים. מסביב הפריפריות, בת ים היא כבר אלטרנטיבה לתל אביב, היא עולה הרבה פחות עדיין. מצפון יש לנו את רמת השרון, ממזרח יש את רמת גן, גבעתיים, יותר מזרח פתח תקווה. ואז אנחנו מתחילים לעלות למשולש, למעגל הבא של נתניה ושל רחובות. ככל שאנחנו מתרחקים ממרכזי הערים הגדולות, קרי תל אביב ירושלים, מחירי הדירות יורדים. ברגע שמחירי הדירות בתל אביב עולים מאוד, כל הפריפריה עולה איתם. דבר טוב שזה עשה, זה לא רק רע. זה שמחירי הדירות עלו וכל הפריפריה עלתה גם, יש לי פרויקט בקריית ים ששווי הקרקע היה שם שלילי, לא מכרנו דירות שנים. היום בקריית ים אפשר למכור במיליון שקל דירת 4 חדרים, ופתאום מוכרים, ופתאום לקרקע יש ערך, ופתאום יזמים קונים קרקע, ופתאום יש פרויקטים חדשים, ופתאום העיר חיה. בערד מחירים לא עלו, אז אין עיר, אין שום אלטרנטיבה לתושב ערד לגור בתוך ערד, כי אף יזם לא יבוא לשבור את הראש ולקנות קרקע באפס ולהפסיד מיליוני שקלים בשביל לעשות פרויקט. אני כזוג צעיר לפני 20 שנה שגמרתי אוניברסיטה, רציתי לגור בתל אביב. התחתנתי עם בחורה סימפטית, שהמכנה משותף שלי ושלה, שאין לנו שקל מההורים ואנחנו צריכים להסתדר לבד. ואמרנו, החלום הרטוב שלנו זה לגור בתל אביב, אבא נגור בתל אביב, יהיה לנו כיף. ואז עשינו חשבון וראינו שאין לנו כסף. אז יצאנו לפריפריה. אז יצאנו לכפר סבא, אז פריפריה של אז, והיום אם הייתי צריך לעשות את זה הייתי יוצא לחדרה, כי בחדרה אפשר לקנות ב-850,000 שקל דירה, וביבנה אפשר לקנות ב-850,000 שקל דירה, וברחובות אפשר לקנות ב-1,050,000 שקל דירה, ולא יקרה שום דבר אם גם חלק מהאוכלוסייה יבין שלגור בתל אביב זה מוצר במחסור, ואפשר גם ללכת לפריפריה ולחזק אותה. על זה אני מוכן עוד להרחיב הרבה, אבל אני קצת גלשתי. רק שאלה ממש בקצרה, או בכן ולא אפילו, אני רק רוצה להבין, מבחינה עסקית עבור יזם, עבור חברת בנייה, לבנות יותר דירות קטנות בבניין, או תמהיל של גודלי הדירות,
או לבנות רק דירות גדולות ויקרות יותר? מה יותר רווחי בסופו של יום? זה מאוד תלוי. מבחינת עלות הבנייה למטר, עלות הבנייה למטר בדירת 4 חדרים היא קצת יותר נמוכה מאשר בדירה של 3. כי בדירה של 3 ובדירת 4 יש מטבח אחד, יש חדרים רטובים בהיקף די דומה, אז, אבל זה יחסית זניח. אני יכול להגיד לכם שבמגדלים גבוהים, כמו שאנחנו צריכים להתחיל לבנות עוד מעט בבת ים, זה קצת יותר משמעותי, כי העלות הבסיסית של גרעין משמעותי. מבחינה עסקית אז אין הבדל דרמטי מבחינת... יש הבדל אך לא דרמטי. אני יכול להגיד לכם שאנחנו עושים היום מאמץ גדול בעקבות אותה מחאה, כדי לשנות תכנון קיים שכבר הגשנו. זה נגיע בשאלה השנייה, זה איך השפיע לכם המחאה. אז הנה, זאת השפעה בשקפה. ישי, אומר אופיר, אני פה קודם כל בשביל הביזנס, אני צריך להראות שורת הרווח, זה המבחן העיקרי שלי, מה אתם רוצים ממני? עכשיו, אתה אמרת קודם שמבחינתך הטענה או הכתובת היא קודם כל הממשלה והרגולטור, הממשלה והעיריות. אבל א' זה אומר שזה עולה, אז תמהיל עולה כסף, אם אני מבין בעצם מה שאופיר אומר, ואז זה שאלות תקציביות, כבדות משקל. והדבר השני, באופן פרקטי, חוץ מזה שבאמת מניח אז ניר ברקת שמענו, אומר 20% דירות בגדלים שונים, באופן פרקטי, איך עוד מדינה או עיר יכולות ליצור את התמילים האלה שאתה כל כך יותר אליה? אוקיי, מצוין. אז תודה. באמת, כשאמרתי שאני לא מתבטא בשוק או בחברה, זה לא נכון שאין לי תביעות אליהם. ולמען האמת יש, ואני רוצה גם בכל זאת להסביר מה כן אני חושב שאנחנו יכולים, אנחנו כאזרחים, אנחנו כקבוצות, אנחנו כארגונים חברתיים, יכולים כן לבוא בטענות. ואני חושב שאנחנו לא צריכים לוותר על אף אחד מהצדדים. כלומר, גם לבוא בתביעות למדינה, וגם עם זאת לבוא בתביעות לשוק. ואני רוצה, ולשוק הפרטי. ואני רוצה להסביר שכשאנחנו באים בתביעות, זה לא אומר שאני רואה משהו מגונה ברצון להרוויח כסף, או בפעולה שהיום פועלים הארגונים האלה. אלא התביעה היא לשינוי עמוק יותר באיך אנחנו חושבים גם על השוק שלנו. כיוון שכאשר אנחנו חושבים על שוק ואנחנו אומרים, ואני חושב בצדק, כמו שאופיר גם אומר, גם אנחנו כאזרחים הרי רוצים שהאזורים ירוויחו כסף, כי כנראה שקרנות הפנסיה שלנו מושקעות שם, וזה אינטרס שלנו שגם הם ירוויחו כסף. כל זה נכון, אבל השאלה היא, בכל זאת אנחנו יכולים גם לחשוב אחרת על התאגיד, כמישהו שבמקביל לרצון שלו למקסם את הרווחים, להשיא את הרווחים של בעלי המניות שלו, יש לו עוד אחריות. ואני חושב שזה לא מופרך לחשוב שמבלי לוותר על התביעה שהאזורים תשיא את רווחי בעלי המניות, ובאמת תחשוב על הדבר הזה, יהיה לה עוד מחשבה קטנה בראש. והמחשבה הזאת תהיה למשל על אחריות חברתית. והדבר הזה של אחריות חברתית של תאגידים, זה נושא שלא הומצא עכשיו, הוא כבר, אני חושב שגם אזורים, מבינה אותו כפי שאופיר ניסח. והדבר הזה אומר באמת שאם המשמעות של איזשהו פרויקט זה הפסד של כסף, אז כנראה שאנחנו לא ניקח אותו. אבל יכול להיות שאם העלות היא להיות פרויקט חברתי יותר, שלוקח בחשבון למשל כל מיני צרכים, זה יכולים להיות גם לפעמים צרכים של בנייה ירוקה, וזה יכול להיות גם אולי של תמהיל חברתי, אם אופיר או אם אנחנו כקבוצה פוליטית, כן, כקובעי המדיניות, הח"כים בכנסת יחליטו שזה דבר חשוב, אז אזורים, גם אם נניח על פרויקט מסוים תרוויח קצת פחות, יכול להיות שאנחנו מעוניינים לעשות את הדבר הזה, וברור שהדבר הזה, המשמעות שלו זה קצת כמו מיסוי. כן, אין ספק שאנחנו יודעים שתמהיל חברתי יכול בהקשרים מסוימים לעלות כסף. אגב, לא תמיד, כיוון שאנחנו יודעים שבנדלן, היות והשווי של נדלן הוא לא מתמטית נקבע באיזה שהם גם שוקים עולמיים, כן, נניח, או לגמרי מחוץ לשליטה של הרגולטור, הרי במידה רבה שווי נדלן, שווי מקרקעין בישראל, הוא גם תלוי בכמה קרקע המדינה מפשירה. שוב, במדינה שיש לנו 92% מהקרקע בבעלות או בניהול מדינתי, לשאלה כמה קרקע מופשר, באיזה קצב, כמה הטבות בנייה, כמה שינויים למשל באחוזי בנייה, שאנחנו יודעים שמוסדות התכנון והבנייה יכולים להשפיע על הדברים, גם יש השפעה על עלות הפרויקטים, ולכן יכול להיות שאם אמנם אנחנו דורשים מהיזם לעשות איזשהו תמהיל חברתי שיכול לעלות לו בכסף, אז בתמורה ניתן לו קצת אחוזי בנייה. נכון? עכשיו, ולזה בוודאי אופיר יסכים. ואני אומר לכם שאפשר במקביל לבוא בתביעות שגם יגידו לגופי השוק שיש עליהם חלק מהתפקיד הזה, ובכל זאת שהמדינה לא לגמרי תתנער מהדבר הזה, אבל גם אני אומר, צריך לשנות את מערך הציפיות,
ואל מול הטענה שתאגידים פרטיים צריכים לחשוב רק על כסף, אנחנו צריכים לבוא ולומר, יש מדינות בעולם שתאגידים בהם לא חושבים רק על כסף. בגרמניה למשל, במדינות אחרות, חלילה לא מצפים שהארגונים האלה או שהתאגידים האלה לא ירוויחו כסף, אבל אומרים, בצד המחשבה הזו יש, וצריכה להיות מחשבה על עוד דברים. אני רוצה גם להתייחס אולי לעוד כמה דברים שאמר אופיר, אני חושב שהם מאוד חשובים ודווקא בגלל זה אני רוצה לענות עליהם. אני חושב שנורא קשה לנו להתמודד עם הטענה שבאמת בסך הכל החסידי גור רוצים לגור עם חסידי גור וחסידי החסידות החצר ההיא רוצים לגור עם החסידים. אין ספק שיש קבוצות שהרצון שלהם להתגורר אחת עם השנייה הוא עז ואינטנסיבי, ויכול להיות שאיתם אנחנו גם לא צריכים כל כך להילחם. אבל בעיניי זה היוצא מן הכלל, והבעיה היא שהיוצא מן הכלל הופך היום לכלל. כלומר, שבמקום לומר, אוקיי, אז יש את המיעוט הקטן הזה שבאמת בו אנחנו לא ניגע, כי להם יש אורחות חיים כל כך ייחודיים, אבל השאר, אנחנו נחשוב על זה, שאולי בכל זאת אנחנו רוצים לגור ביחד ויכולים לגור ביחד, ההיגיון של המיעוט משתלט על הרוב. אני גדלתי בבניין במרכז תל אביב, שבו אנחנו היינו משפחה דתית לאומית, וגם הוא איתנו גם איזשהו זוג חרדי, כלומר משפחה חרדית, וגם חילונים, וגם אזרחים, וממעמדות כלכליים מאוד מאוד משתנים. ואת הסוג הזה של הערבוב אנחנו רואים פחות ופחות. פה לא מדובר על איזה קהילה. מהי הקהילה במודיעין שדווקא חשוב להם לגור אחד עם השני? שהם מרוויחים כולם בין 12,000 ל-18,000 בחודש? איזה קהילה זה? זה קהילה שמבוססת אך ורק על ערכים כלכליים, שאומרת אני לא רוצה לחלק את הכסף ארנונה שלי על אחרים. זה בעיניי מבחינת הערך החברתי שאנחנו נותנים לזה הוא ערך נמוך. להבדיל מקהילה באמת שמאמינים באיזשהו משהו, שרוצים באמת להיות ביחד מסיבה טובה, זה בעיניי דבר שאנחנו אומרים, אוקיי, יכול להיות שאתה לא רוצה לחלק את המסים שלך על עוד מישהו, אבל זה לא הקהילה שאני רוצה להגן עליה ולתת לכם כל כך הרבה משמעות לרצון של אנשים להתבודד. ובשביל זה יש לנו את דיני המס, ובשביל זה יש לנו, כלומר שלוקחים מהם ומחלקים לאחרים, ובשביל זה יש לנו אולי גם את דיני התכנון והבנייה, שלא מכריחים אף אחד לבין בשני, אבל שלפחות מאפשרים את הדבר הזה. שימו לב, מה שאנחנו מנסים לבקש, זה לא אילוץ להכריח את כולם להתערבב. זה לא לשים את האתיופים, הרוסים, הזה בכוח, אלא להבין שהיום יש לנו יותר מדי מנגנונים שהדירו את הקבוצות, שהפרידו ביניהם, ומה שאנחנו רוצים זה לאפשר אולי מגורים ביחד. איך? על ידי משהו קטן. כמו תמהיל בגודל דירות המגורים בבניין. זה יעשה חלק לא קטן מהעבודה. זה לא יפתור את כל הבעיה, אבל זה יעשה חלק מנה. ואז מכאן אפשר לראות שבעצם אולי משפחה שמרוויחה 5,000 ו-20,000 יכולות לגור באותו בניין, יכולות לשלוח את הילדים שלהם לאותו בית ספר, ולכולם רק יהיה יותר טוב. כי אלה ייהנו מאלה, ואלה יתיידדו עם אלה, ואנחנו יודעים שהרבה פעמים מה שמושך את החלשים זה לא עוד איזה שהם 500 שקל, אלא העובדה שהם לומדים בבית ספר עם ילדים שהם חזקים יותר, עם ילדים שמגיעים משכבות מבוססות יותר, שאחרי זה עושים גם קשרים חברתיים, ושלא כל הקבוצות... אבל הרתיעה במערכת החינוך היא תמיד מהצד של החזקים, לא של החלשים. החלשים תמיד רוצים להיות עם החזקים. נכון, אבל גם פה... וחזקים לא רוצים לראות מקרוב את אלה שמרוויחים 5,000 שקל. נכון, אבל שוב, השאלה עד כמה אנחנו צריכים להיכנע לרצון הזה של החזקים. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל רק כמה 20-30 שנה אחורה, ולראות שהיה לנו גם אתוס אחר, שאמר זה לא כל כך נורא. השאלה כמה המדינה מוכנה באמת להשקיע בדבר הזה. המדינה צריכה להשקיע בבתי ספר, המדינה צריכה לוודא שזה לא שבית הספר רק נגרר חלילה למטה, אלא שנותנים גם את האמצעים להתרומם. דבר אחרון לגבי הדיור כמוצר במחסור, ובאמת לא כולם צריכים לגור, כן, הטענה המקובלת, לא כולם צריכים לגור ברוטשילד או בשם. אני לא חושב, אני באמת לא חושב שיש ברצינות אנשים שזו הטענה שלהם. כלומר, זה איזשהו דחליל שהרבה פעמים נוח להציב אותו כדי להכחיך עמדה. ובכל כבוד, אני לא חושב, אולי יש כמה אנשים שזו הפנטזיה שלהם, אבל בוודאי שזו לא הזעקה. אני חושב שצריך להבין את הזעקה שאומרת, כאשר אני לא גר ברוטשילד, הבעיה היא לא שאני לא גר בקן בייר, לא זה רוב הפינת גובה וכו'. אלא שזה אומר שבתי הספר שלי ברמה נמוכה, ושבתי החולים ברמה נמוכה, ושאפשרות התעסוקה שלי הן הרבה פחות טובות מבתל אביב. ואז מה שצריך לעשות זה לעשות שני דברים. א', לאפשר ליותר אנשים להתגורר בתל אביב. זה לא חייב להיות ברוטשילד, זה יכול להיות למשל גם בשכונות
חלשות יותר, אבל לדאוג שבשכונות החלשות האלה יותר יהיו בתי ספר טובים ושירותים טובים, וזה בהחלט תפקיד של המדינה. דבר נוסף זה להנגיש את הפריפריה למרכז. תשתיות, רכבות, דברים כאלה שגם אם אתה מתגורר רחוק יותר, אתה באמת יכול לקבל את מגוון השירותים המוניציפליים שהם הרבה פעמים תלויים במקום המגורים. ואני חושב שאם אז אנחנו באמת נדאג לפריפריה, ולא נחשוב רק איך אנחנו הופכים את תל אביב לקולטת את כולם, אלא יותר מקומות, לערים שהן תוססות, שהן חיות, שהן גם באמת, יש בהן אפשרויות תעסוקה ואפשרויות בילוי, ומגוון גם של אוכלוסיות, כי אני חושב שמה שמושך כל כך בתל אביב, בינתיים, אני מקווה שהיא לא תהפוך לעיר הומוגנית לחלוטין, זה באמת ההטרוגניות שלה, התמהיל, העירוב של אוכלוסיות שונות, אנשים מחפשים את הדבר הזה, גם אותו, אם יהיו עוד ערים כאלה, גם נראה את הלחץ על תל אביב כפחות יותר, וגם, אבל אני חושב שלא צריך לוותר על הדרישה, שגם תל אביב וגם עוד ערים יהיו נגישות, כן, ויהיו פרויקטים חדשים, שנגישים לא רק במעמד הביניים הגבוה, וכמו שאמרתי, את זה אפשר להשיג על ידי הטבות מס, על ידי סובסידיות, על ידי הוספות של אחוזי בנייה, על ידי, לא אילוץ חלילה, כמו שאני אומר, בהכרח לפגוע בפרויקטים הסופר יוקרתיים, אבל בפרויקטים שהם בסך הכל נגישים למעמדות הביניים, שלא יהיו כל כך עוינים, גם אם יש שם איזושהי דירה של שני חדרים שתמכר למישהו פחות עשיר. תודה, אין ספק אגב שתחבורה היא מילת מפתח, כשיש תחבורה שברמה של עולם שלישי, קשה להגיד לאנשים להתרחק, כי אז גם התרחקו מעבודה, ואגב, מאוד כמה חודשים למשל יהיו 4 רכבות כל שעה ב-50 דקות מתל אביב לבאר שבע, ויהיה הרבה יותר הוגן לומר לאנשים, לכו תגורו בבאר שבע ותעבדו בתל אביב, אני בטוח אגב שהרבה גם יעשו את זה. אופיר, לסיום החלק ביניכם ולפני כמה שאלות מהקהל אם יהיו, בקצרה אם אפשר, שני דברים. אחד, אומר לך ישי, בבקשה תצטייד לפחות בקצת אחריות חברתית ואזרחית מעבר לשאיפות העסקיות, ושתיים, באמת התחלת להגיד איך השפיע עליכם, מאוד מסקרן אותנו, אנשים מבחוץ שמתייחסים לעולם העסקי, אתה יודע, כאיזה הפרוטוקולים של הטייקונים, איך זה נראה מבפנים, המחאה והזעקה החברתית הזאת שבאה מבחוץ? טוב, קודם כל, אנחנו שמחים על הקריאה שקורא הדוקטור ישי בלנק, ולאמץ גם לנו, התאגדים העסקיים, אחריות חברתית, יש לנו עובדים, יש לנו אחריות כלפיהם, יש לנו אחריות כלפי החברה, כלפי המדינה, אבל קודם כל יש לנו אחריות כלפי בעלי מניותינו, ואת זה לא נשכח. אין ספק שאנחנו, והבעלים של אזורים, קנה את אזורים גם בשביל הביזנס, אבל גם כדי להיות שחקן חברתי במדינת ישראל, ובפרויקטים הבאים שלנו, אנחנו מכוונים לפריפריה, מכוונים להיקפים גדולים, מכוונים להביא איתנו מכללות ומוסדות חינוך, ומאוד מאוד נתאמץ כדי להיות קשובים לקהילות הרלוונטיות האלה. לגבי מה שקורה היום אצלנו כסייד אפקט של המחאה, היום אנחנו מבצעים ברוב הפרויקטים שלנו שטרם יצאו לשיווק שינוי תכנון. ואם פנינו לפני שנתיים לקהל X שרוצה לקחת משכנתה כזאת ומוכן לשלם מחיר גבוה, היום אנחנו קשובים לאותם זוגות צעירים שרוצים לקחת קצת פחות משכנתה, פחות להסתכן, אולי הם קצת יותר מוטרדים, ולתפור להם דירה קצת יותר קטנה וקצת יותר זולה, ואנחנו מבצעים ממש שינויי תכנון בהרבה מאוד אתרים והרבה מאוד בניינים ברחבי הארץ, כדי לתת את המוצרים האלו שאנחנו מדברים עליהם. יש חלק מראשי הרשויות שהם קשובים ומעודדים את זה, חלק לא, אבל זה קטונתי מלהשפיע על העניין הזה. אני רוצה ככה לחדד איזה דוגמה של התערבות מדינה, אולי לא קשורה אלינו, אבל אני חזרתי מהודו לפני שבוע, אנחנו מממשים שם פרויקט גדול של אזורים בהודו. הודו היא מדינה קטנה של 1,200,000 איש. זה מיליארד. 1,200,000,000, סליחה. זה מדינה, אתה יודע, תוך כדי, יש, בשידור חי, יש עוד כמה מיליונים הודים ביום, יש להם את הצרות שלנו רק פי כמה וכמה, להם יש חרדים מכל מיני סוגים וכל מיני מיעוטים אחרים, ואצלהם כל מיעוט קטן שם זה הרבה יותר מאשר הרוב פה. בהודו יש מושג שנקרא SEZ, Special Economic Zone, שמדינה בהודו מחליטה שהיא רוצה לקדם אזור,
היא מציירת קו כחול מסביב לאזור בלתי מיושב, לאלן, לא חשוב איפה, לאלן בנגב אצלנו, ככה באנלוגיה. לאזור הזה היא נותנת לעשר שנים פטור ממס, היא נותנת תחבורה, רכבות, כבישים, קומפלט לאזור הזה. היא נותנת מענקים מאוד משמעותיים לכל עסק שרוצה לפתוח מפעל או עסק אחר בתוך האזור הזה. היא מתכננת אותו כיישוב שלם עם אזורי תעסוקה נרחבים. היא משלמת למורים מענקים מאוד משמעותיים שיבואו המורים הכי טובים ללמד בבתי ספר חדשים שפותחים שם. והיא משקיעה סכומי עתק בלהביא אוכלוסיות מכל קצוות האזורים מסביב שמקבלות פטור ממס, מענקי דיור ותעסוקה במפעל ליד, והכל מסובסד באופן מאוד אגרסיבי. היא מוציאה את האזורים האלה למכרזים, ויזמים ניגשים ומקימים את האזורים האלה, ואני ראיתי במו עיניי אזור כזה נבנה בתוך שנתיים ימים, ומאכלס 300 אלף איש עם מיליוני מטרים מרובעים של תעסוקה, של משרדים, של מגורים, והנה קמה עיר חדשה של קהילה שמחה ושלווה, שדוחף אותה באופן חד משמעית אך ורק הרגולטור בסיוע של השוק הפרטי. זה מודל דרמטי, אימצו אותו בעוד כמה מדינות גדולות בעולם. אם אני נזכר במה שאמר ידידי משמאלי בנושא עיירות הפיתוח, עיירות הפיתוח זה היישום הכושל של המודל הזה. הוא יישום שהלכו איתו לא עד הסוף, נתנו קצת מענקים לקצת אוכלוסייה, לא הלכו עם התחבורה עד הסוף, לא הלכו עם החינוך עד הסוף, עשו ליד, ועשו הרבה קטנים. וזה נכשל. מי שרוצה לראות מודל כזה עובד, לא כל ה-SEZ'ים בהודו הצליחו, אבל יש עכשיו אחרונים, הייתי בפונה ובמומבאי ובצ'נאי, SEZ'ים מדהימים, ערים חדשות של אוכלוסייה ששמחה לגור, שיש לה תעסוקה ויש לה דיור, והכל בסיוע ממשלתי, ותאמינו לי, כל הכסף הזה חוזר למדינה מאוד מהר. ואחרי 10 שנים, משלמים מיסים ומחזירים את כל ההשקעה, סליחה על הדוגמה הזאת, היפותזה כללית, ככה זה חומר למחשבה. עד היום תמיד אומרים, כשנותנים דוגמה טובה מחול, טוב, פה זה לא שוודיה, עכשיו נתחיל להגיד, פה זה לא הודו. אני מאוד מאוד מאמין בתחום הזה שנקרא התחדשות עירונית ופינוי בינוי. גם היה לי הכבוד להוציא כאלה פרויקטים אל הפועל. יש היום פרויקט בנבו מונוסון, שאני חתמתי על העסקה לפני 10 או 12 שנים. יש לנו היום באזורים פרויקט ביהוד שאנחנו מתחילים, אחרי שכבר הצלחנו להגיע לסיכום עם כל הדיירים, ובאמת זה דבר שבהתחלה נראה חלום מאוד מורכב ומאוד מסובך, אבל ראשי עיר שלוקחים את זה ברצינות ויזמים שלוקחים את זה ברצינות מוכנים להשקיע בזה כסף, זה העתודה הכי מתאימה שיש היום באזור המרכז לציפוף ולזכויות בנייה, ואני מאוד מאמין גם ברחובות דרך אגב, ויש לנו כמה פרויקטים כאלה ברחובות, ויש לנו גם בבת ים, ויש לנו בהרבה מקומות אחרים. אלטרנטיבה מדהימה, צריך לעודד את זה. לצערי זה לא נכנס לוודלים. הוודלים סרבו להכניס פרויקטים של פינוי-בינוי לתכנון המזורז. אז כל טאבה כזאת של פינוי-בינוי מצטרפת למוסדות התכנון, ייקח לה הרבה שנים עד שהיא זזה. והחסם האמיתי דרך אגב שפינוי-בינוי זה לא הדיירים, זה התכנון. מי שמעמיק בעניין הזה, שם החסמים. ועדה מחוזית וועדה מקומית שלוקחת פינוי-בינוי ברצינות, עושה דבר נכון לתושביה, וזה עתיד הוא שם. תמ"א 38 זה סיפור אחר קצת, אבל גם בזה אני מאמין. שי, בקצרה, אבל זאת שאלה. ממש, אתם צריכים ללכת על. ממש בקצרה. אני גם בעד התחדשות עירונית ופרויקטים שונים כאלה, אבל שימו לב מה הסכנה וגם דרך השאלה שעלתה מהקהל. שכל הפרויקטים האלה, כולם חושבים רק על האוכלוסיות העשירות והחזקות ביותר, לרוב, לרוב. עכשיו, אני רוצה לומר אבל שיכול להיות שאתם הייתם מתנגדות גם לפרויקט שהיו בונים אותו דווקא עבור אוכלוסיות דלות. וזו הבעיה, כלומר... הבעיה היא, רגע, אני רק אסיים. זה בוודאי בעיה מול הבית, אבל אני אומר, הבעיה היא שבהיעדר תכנון שחושב על... אני מבין גברתי. אבל אולי אם אני אוכל לסיים את המשפט רק. אז אני רק אסיים ואומר, הבעיה היא שכאשר לא חושבים, ושוב, השוק הפרטי בדרך כלל יענה
לצרכים של האוכלוסיות שיש להם באמת את היכולת שנאנסו למשל בפרויקט תמ"א 38 בתל אביב, הדירות האלה הן דירות סופר יוקרה. כלומר, זה רק למשוך פנימה לתוך העיר את האוכלוסיות החזקות ביותר שיכולות לקנות דירות בשלושה וארבעה וחמישה מיליון שקלים, שהן אחרי זה מממנות את השיפוט של כולם. אבל חייבים לחשוב גם על הקבוצות החלשות יותר, גם הן אגב יכולות לפעמים לעורר התנגדות של תושבים, בשביל זה אמנם צריך להתייעץ ולהקשיב ולעשות פתיחות ודיונים עם הציבור, אבל צריך הנהגה חזקה שחושבת גם על האוכלוסיות החלשות, איך אנחנו מכילים אותם חזרה, איך אנחנו לא רק דוחפים אותם מהפרויקטים של הפיתוח העירוני שהרבה פעמים מושך את החזקים, אלא גם דואגים שהשכבות החלשות יותר יישארו בפנים ולא יורחקו החוצה. אוקיי, תודה רבה. אישה, איכשהו יש לי הרגשה שאתה לא תרוץ בבחירות הקרובות לעיריית תל אביב ברשימה של רון חולדאי. תודה לשניכם, אנחנו צריכים לנעול את הפאנל הזה. ואנחנו ממשיכים לפאנל הבא, ואני מתכבד להזמין את ראש עיריית בת ים שלומי לחיאני ואת דוקטור אמילי סילברמן. אוקיי, אנחנו מתחילים את הפאנל השני, איתנו כמובן שלומי לחיאני ראש עיריית בת ים ודוקטור אמילי סילברמן, שהיא מהמרכז לחקר העיר והאזור בטכניון, עמדה בראש צוות הדיור של המחאה החברתית. ואמילי, אני רוצה להתחיל דווקא איתך. כתבת לא מזמן מאמר שקראתי אותו והיה מאוד מעניין, ובו אמרת שיש שני סוגים של ערים, ערים חברתיות, עיר חברתית ועיר תחרותית, ושיש הבדל מאוד משמעותי ביניהם. בואי תסביר לנו בקצרה מהי עיר חברתית, מהי עיר תחרותית. אם את יכולה לתת דוגמאות מישראל, אילו ערים מתאימות לכל טיפוס, ומאחר ואנחנו פה, אז מהי בת ים על הרצף הזה? כן, רק לתקן עם המחאה, עמדתי בראש צוות של אנשי מקצוע, אנשי אקדמיה. כמובן, אנשים אחרים מוכשרים פי הרבה שעבדו על הצד המחאתי. הנושא הדיור. את המאמר הזה, בהתחלה קראתי לו עיר חברותית ולא עיר חברתית. עיר חברותית ועיר תחרותית. משהו עם הנאיביות. משהו עם הנאיביות והפשטות של החברותי. תגידו מה נראה לכם יותר נכון. וטענתי שבכל עיר יש מרכיבים גם של זה וגם של זה, אבל שהמגמה בארץ היא יותר ויותר ללכת על הדגם של העיר התחרותי. אז מה זה? סימנתי שם, אני חושבת שיש לכם את זה בתיקים, סימנתי שם ארבעה פרמטרים להבחנה ביניהם, שאחד זה החזון העירוני, העיצוב העירוני, מה עושים עם התקציב, בצורת הניהול. ומאוד מאוד בקצרה, העיר החברותית, אני אתחיל עם העיר התחרותית, העיר התחרותית, השאיפה שלה היא שאיפה הגיונית ביותר, לנהל תקציבים סבירים, בעצם כל עיר רוצה את זה, לגדול, לצמוח ולמשוך אוכלוסייה חזקה. ואנחנו שומעים את האמירה הזאת למשוך אוכלוסייה חזקה בכל עיר ועיר, ושמענו את זה גם בפאנל הקודם. לעומת חזון של עיר חברותי, כמובן כל עיר יש לה, שוב ושוב ושוב אני אומר את זה, גם זה וגם זה, של עיר חברותית, שזה להתייחס למי שישנו בשביעות רצון של התושבים עצמם. בצד של עיצוב האורבני, העיר התחרותית היא פונה במיוחד לאוכלוסייה החזקה שרוצה אותה לנוחיות. חשוב, נוחיות, פרטיות, מה זה אומר? חשבו לכם על ראשון מערב למשל, על בנייה מסביב לגינה באמצע, יש לי חנייה למטה, אני נכנסת לרכב שלי כדי להגיע לקניון ולבית ספר, להסיע את הילד לבית ספר, וכדי להגיע לפארק אני גם כן נכנסת לרכב או לים. העיר החברותית, גם אם היא מסתכלת על תושבים פחות עשירים, שמה יותר דגש על הולך הרגל או מי שמשתמש באוטובוס. לא יודעת אם כולם יודעים, אבל בארץ רק 61% ממשקי הבית יש להם רכב בכלל. לא יודעת מה נתון בבת ים, מישהו פה יודע? מה? אז אם יש בארץ כמעט 40% ממשקי הבית שאין להם כלי רכב, אז סביר שאולי גם בבת ים זה אותו נתון, אולי אפילו יותר גבוה? אני מניח שאם היית רוצה... אני
זה ענק. ואז אולי לא פלא שפה... אבל באופן ארצי, אני מניח שאם היית מוציאה את האוכלוסייה הערבית והחרדית, היית מגיעה לאחוז הרבה יותר גבוה של משפחות עם רכבים פרטיים. אני חושבת שדווקא באוכלוסייה הערבית יש בעלות די גבוהה על כלי רכב, כי אחרת אין לך שום אפשרות ניידות בבעיה הקשה. והנתון השני שמצטרף לזה, אגב, זה שזה אחוז משקי הבית עם רכב שני, שזה רק כ-18%, אז זה האישה שאין לה ומה היא עושה. אז ברגע שיש לך אוכלוסייה שאין להם, אז אתה חייב את העיר שלך להשתית יותר על מי שהולך ברגל ונוסע באוטובוסים, ואנחנו רואים גריד עירוני, והיום המתכנני הערים מאוד מאוד משובחים, היום כבר 50 שנה מאוד מאוד משובחים בדפוס הזה. וזה משליך כמובן על ההבדל בין אני יודעת בדיוק מה יחכה לי, אוטו, קניון, חנות מוכרת, לבין אני לא יודעת, אבל יש לי יותר שליטה בזמן, ברגל, לרחוב, בחוץ, אנשים אחרים, הפתעה, מעניין או קשה, תקציב, רק נסיים את הפרק הזה, תקציב העיר התחרותית שהיא מכוונת, היא מכוונת למשוך אוכלוסייה חזקה ו... אני לא יודעת את החזקה, אבל זה הביטוי. מבוססת. עשירה יותר. ועסקים, אז היא משקיעה בעיקר בבניית שכונות חדשות ובאזורים ובמשרדים חדשים ובפרויקטים גדולים שמקרינים על התדמית של העיר, כמו אופרה או סטדיון אולי, פחות היום, אבל היה בעבר, או אירוע שנתי ענק מאוד. בעוד שהעיר החברותית בתפיסה תשקיע יותר על אירועים עממיים, תרבות מקומית, מקהלות של בני נוער, מוזיקה ברחוב. ודבר אחרון, מבחינת סגנון הניהול, העיר התחרותית מנוהלת, שוב, there's good stuff too, יש פה גם דברים מאוד טובים, מנוהלת כמו חברה עסקית, ביעילות, נותנת שירות לאזרח, אבל אלו הפרצופים, זה המטרה. אפילו גם אנחנו רואים שם אמנה בין העיר לבין התושבים על כמה זמן ייקח לקבל שירות כזה וכזה, בעוד שהעיר החברותית תשקיע יותר במעורבות של התושב במה שקורה בתוך העיר. בין אם זה בוועדות שכונתיות, במנהלות, בבתי ספר. So, לגבי בת ים, אני שמעתי אותך לפני שבוע אומר שני משפטים על העיר, שהמדד להצלחה זה שבת ימים שסיימו ללמוד באוניברסיטה ירצו לחזור לעיר, והמדד השני שאמרת זה שהמרחב הציבורי בכל אזור יראה אותו דבר ללא שום קשר לרמת הכנסה של התושבים. נפלא בעיניי. זה הוא אמר. זהו, זה צריך לבצע. מעבר לבת ים, יש לך דוגמאות? כי אני יכול לחשוב על דברים, ערים מאוד מעורבות. יגיד לך רון חולדאי כדוגמה בולטת, הבימה, זו דוגמה קלאסית למה שאמרת, השקעה של הון עתק במוסד תרבותי נוצץ. מצד שני, הרבה מאוד פעילויות תרבות ברחוב ובחוצות, שבילי אופניים, תנופה גדולה. זאת אומרת, יש פה בעצם מיקס מאוד גדול. לגמרי יש מיקס. דימונה למשל, דוגמה יפה של השקעה בתרבות, דווקא בשכונות עוני. מאוד יפה שם. ראשון לציון מנסה היום להשקיע בשכונות לשיקום, בשכונה אחת שיש בה כ-40% תושבים אתיופים. זה כיוונים אחרים, אבל כן, יש את המקס הזה. אני כתושבת תל אביב, שלא היה כסף לתזמורת המקומית של הילדים, אבל יש כסף לשיקום של הבימה, לחידוש של הבימה, אז אני שואלת את עצמי, מה קורה עם זה? אני חושבת שזה גם שאלה של הניהול העירוני. עד כמה התושבים יש להם אפשרות להשפיע על הקצאת התקציב העירוני. בפורטו אלגרו למשל, פורטו אלגרו התחיל את הכיוון של שיתוף תושבים בקביעת הקצאת התקציב העירוני, ויש מי שהציע שבערים אצלנו, נגיד 10% מהתקציב העירוני, יצא להחלטה של התושבים, ילך לכאן או לכאן, כזה או כזה. אני לא יודע, זה היה יכול לעבוד. אני הייתי רוצה לראות את זה קורה בישראל. אוקיי, שלומי, כמובן אתה מוזמן לגמרי להתייחס לדברים שאמילי אמרה, ובהמשך ישיר שלהם אני אוסיף ושאל,
בשנים האחרונות הרבה ערים מאמצות טרמינולוגיה עסקית, תושבים וצרכנים, העיר היא מותג, וכדי לשדרג את המותג וכדי לבטג ולמצב אותו, צריך לשלוח, למשוך צעירים, אקדמיים, מבוססים או מבוססים לעתיד, שיגורו בדירות גדולות, ישלמו ארנונה גבוהה, ותושבים חלשים, פחות מבוססים, זה פחות טוב לעיר, למותג, לכוח המשיכה שלה. איך אתה מרגיש ורואה את זה בבת ים? והשאלה היא, מה שתיארתי הוא כורח המציאות, או שאפשר לנהל ערים בישראל גם אחרת? קודם כל אני אתחיל עם הגברת הנחמדה. בעיניי הדבר הנכון זה לעשות איזשהו שילוב, איזושהי קומבינציה של מצד אחד כן לנהל את זה בצורה יעילה הכי הרבה בשביל למקסם מכל שקל כמה שיותר, ומצד שני כן להסתכל על האנשים. צריך לקחת בחשבון אבל כמה דברים שהם מאוד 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 דרמטיים. בסוף היום אתה נמדד על התוצאות שלך, ורוב האנשים שמגיעים למגרש פוליטי, שמגיעים למקום כזה, כאילו הם רוצים להביא את התוצאות הכי טובות. נקודה שנייה, במקום כמו שלנו, בעיר כמו שלי, שיש שם אנשים מלמעלה מ-90 מדינות, נדירים האנשים שיש להם את היכולת לראות מעבר לאף. נדירים. כלומר, לא תמצא מישהו אחד שאם אתה שואל אותו, הוא יסכים, שיבנו לו מעון לילדים מפגרים ליד הבית. לא תמצא. נדבר על זה בהמשך. לא באמת, לא תמצא. עכשיו, זה לא שמישהו מאיתנו חי בחלל, או ש... אני מציע לתת לדיון להתנהל, להגיע זמן השאלות וגם התייחסות לשאלה שהייתה, אז בואו נמשיך. ואני מבקש סליחה בשמה. ובכל זאת, כאילו, אתה צריך כל הזמן ללכת על המנעד הזה, של בין מה שנכון לעשות ציבורית לבין מה נכון גם לאנשים שבאמת אתה בונה להם את המעון הזה ליד הבית. אתה מבין? וזו סיטואציה שהיא כל הזמן, זה מנעד כזה שאתה כל הזמן זע ביניו ימינה ושמאלה, ובסוף כאילו המגרש הדמוקרטי הוא מגרש כזה שאומר שיש אנשים שנבחרו, אתה שומע את כולם, אבל מה שהם מחליטים זה מה שיהיה. אבל מאוד חשוב כן לשמוע. עכשיו, לגבי מה שאתה שאלת אותי, אנחנו לא מחפשים אנשים חדשים. אנחנו אוהבים את מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שהדור שצומח פה יישאר פה, ואנחנו באמת מנסים לעשות הכל. אבל יחד עם זאת, אנחנו נשמח מאוד שיהיה לנו פה מדינים מגדלים של הייטק, אבל אנחנו עושים בהייטק עירוב שימושים שיהיה גם מגורים. אנחנו רוצים מגדלים כמה שיותר גבוהים, שיהיה כמה שיותר הכנסות של ארנונה, אבל יחד עם שירותים סבירים וברמה סבירה. אנחנו רוצים שיהיה לנו הכנסות מתיירות ובבתי מלון, אבל מנסים לשמור את חוף הים עד כמה שאפשר יותר ציבורית. וכל המהלכים האלה הם מהלכים של אין בהם שחור ולבן. זה תמיד נע ונד, כאילו, אין הוקוס פוקוס. אבל ספציפית הזה, הרי יש פה בעצם באמת מלכות שאומר ראש עיר, אם הוא רוצה שהעיר תהיה רווחית, שהעיר תהיה תוכל לתת שירותים יותר טובים, הוא צריך אוכלוסייה חזקה עם דירות יקרות, עם ארנונה, ומשרדים, והייטק ומגדלים. בוא אני אעשה לך סדר. אבל באמיתי יש לך הרבה מאוד אוכלוסייה שהיא לא שם ושהיא צריכה עזרה ממך. אז בוא אני אעשה לך סדר. האנשים משלמים אותו מחיר לארנונה, אם הם עשירים או אם הם עניים. כלומר, מטר ארנונה עולה 50 שקלים לעשיר. למטרש משלמים. לא. לעשיר 50 שקלים ולעני עולה 50 שקלים. כן, אבל... שיר גר ב-170 מטר, ואני ב-68. ועדיין זה לא מייצר שום שוני. אין שום הכנסה לרשות מארנונה למגורים. המקום היחיד, ארנונה למגורים, למשל, אצלנו לסדר גודל של 40 שקל למטר, שנייה, ארנונה מסחרית עולה 340 שקל. לארנונה למגורים אתה צריך לתת שירותים של חינוך ורווחה, שזה העול הכלכלי הכי כבד שיש. לארנונה מסחרית אתה לא נותן כלום חוץ מאשר פינוי אשפה. משם בא העניין הזה והשאיפה הזאת. נקודה נוספת, המקום המסחרי הוא מייצר גם מקומות תעסוקה לא מעטים. אתה מבין? שם העניין החשוב באמת. כלומר, הארנונה היא לא המפתח, אלא השירותים שאתה צריך, אבל אם יש לך אוכלוסייה יותר חלשה, באופן טבעי זה מעמיס על השירותים, על מערכות הרווחה וכן הלאה. וראשי ערים בישראל, שמענו את זה גם בפאנל הקודם, אופיר ומישי, לא עושים הכל דרך המערכות התכנוניות. ליצור מצב שאוכלוסיות מתחת לרמה מסוימת לא יוכלו להיכנס לעיר שלהם. אני יכולה גם להיכנס? בבקשה. אני רוצה להגיד לו משפט אחד על מה שהוא אמר ברשותך. א', צריך להבין שראשי ערים לא מחליטים בסוף היום.
אם יש פרויקט שהוא חשוב והם חושבים שהוא נכון, אז אפשר ללכת ישירות לוועדה המחוזית ועוקפים את ראשי הרשויות. הכוח הוא של שר הפנים. צריך להבין את זה, זה משהו מאוד חשוב. יש לו סיי דרמטי בוועדה המקומית, בוועדה המחוזית פחות. אבל הוא לא יכול להכתיב, כאילו, יש לו סיי, אבל הוא לא יכול להכתיב. ולגבי הדיון הקודם, אני פרשותך לא אתייחס, כי אישה הלך, אז אני לא נוח לי. אבל בבקשה. אני רציתי להגיד שבאמת הבעיה כאן עם הרצון של ראשי ערים להשאיר אנשים לא עשירים אצלם, הבעיה היא של שלטון המרכזי. ואני רוצה להרחיב על זה, אבל רק לפני זה לגבי היכולת של ראש עיר כן לעשות. באותו כנס שכל כך פסמתי מהמשפטים האלו שלך, דיברה גם ראש עיריית נתניה. היא דיברה על זה שבשכונה חדשה בקריית השרון הם השקיעו, כדי להביא את המידל קלאס, מעמד הביניים בנתניה, הם השקיעו ב-30 גני ילדים חדשים לגילאי 3+, בחינם היא אמרה, אנחנו השקענו בשכונה הזאת הרבה מעבר למה שזה מכניס לנו, אבל זה חשוב לי בגלל התבנית של העיר. אני חושבת שזה הולך למה שאתה אומר, זה ראש עיר, יש אפשרות ללכת לכיוון הזה, לפחות כאן, ואני כן חושבת, אני לא מבינה איפה המדינה חושבת שאנשים עניים אמורים לבוא. ובמיוחד אנשים עניים עובדים. Where? שם. What a purpose of this? בסדר, מצטער המון? כאילו, מה העניין? אנשים עובדים ועניים חייבים לגור בקרבה למקום תעסוקה. יש יותר עבודה במרכז. המדינה צריכה לתגמל ראש עיר יותר, עירייה יותר עבור אנשים עניים ממה שמתגמל עבור אנשים. במעמד ביניהם, והוא עושה הפוך, תקן אותי אם זה לא נכון. את רוצה לשמוע באמת מה אני חושב? כן. אז אני חושב שהאיום האסטרטגי הכי גדול שלנו הוא לא מאיראן ולא מסוריה ולא מלבנון. האיום האסטרטגי הכי גדול שלנו זהו מדינת תל אביב, שכל המשאבים של מדינת ישראל מתנקזים לתוך המקום הזה. יש הזנחה פושעת של כל מה שקשור לדרום וצפון. את הלכי לדרום זה ארץ אחרת, את הלכי לצפון זה ארץ אחרת. את רואה את זה בכל פרמטר שתרצי, מגיל התמותה של האנשים עד רמת השירות בבתי החולים, עד רמת התחזוקה של הכבישים, עד מספר הנהרגים בתאונות דרכים, עד אחוזי הבגרויות. ואנחנו עושים טעות גדולה מאוד, כי אנחנו גורמים לכך שכל הדור הצעיר של אותו דרום ואותו צפון מתנקז למדינת תל אביב, ואנחנו נהיה בסיטואציה נוראית. אבל אתה מדינת תל אביב, לא? בוודאי. זאת אומרת, אתה אומר לו, אני לא צריך, אם יש יותר כסף אנשים עניים, אל תשקיע אותו פה בבת ים, תשקיע אותו בדימון. זה לא מה שאני אומר. מה שאני אומר שאנחנו כחברה צריכים לייצר איזשהו סל שירותים בסיסי. שילד נאמר בבית ספר, שילד בגן ילדים, שאלה הדברים הבסיסיים שילדים צריכים לקבל. לא יכול להיות שאת הלכי להמון המון רשויות, בעיקר של ערביות, ואת תראי שאין להם מתנסים בכלל. אין להם בתי נוער בכלל, אין שם שום השקעה בתרבות, אין שום השקעה במשהו של אחר צהריים. וזה משהו שאנחנו כחברה בארץ ישראל, אנחנו נאכל אותה על זה. אנחנו משלמים על זה מחיר מאוד מאוד גבוה. יש קורלציה מאוד ברורה בין החלק הסביבתי לבין רמת המחירים של העיר. יש קורלציה ברורה בין רמת השירותים שהעיר מספקת למחירי הנדלן. זה לא רק גודל הדירות, זה ממש לא גודל הדירות, זה אך ורק רמת השירותים. קחי שיקון ברמת אביב ג' שמסביבו יש אוניברסיטה ויש שם מתנס ויש שם חוקים ויש קונסרבטוריון ויש ויש ויש, וקחי את אותו שיקון במקום אחר בלי כל הדברים האלה, את אותו שיקון בדיוק, המחירים הם שונים לחלוטין. אמילי, כולנו דיברנו בקיץ על דיור בר השגה, והתחושה היא שהמושג אומץ וחלחל וכולם בעד עכשיו דיור בר השגה, אבל השאלה מה באמת? זאת אומרת, זה קצת, זה נהיה גרינווש, או רדווש, כי זה... אני חיפשתי את המילה הזו, רדווש, is that what it is? העמדת פנים חברתית, להבדיל מסביבתית. עכשיו ראיתי את הצעת חוק ממשלתי בנושא הגדרת דיור בר השגה, אז יש שם איזה 30 עמודים של הגדרות משפטיות ועוד ועוד ועוד, אבל בסך הכל מה שהם אומרים, וגיל פה כתב על זה תגובה מצוינת מהאגודה לזכויות האזרח, בסך הכל מה שהוא אומר זה דיור בר השגה זה דיור להשכרה. דיור להשכרה נקודה, בלי להגיד במחיר שמתאים למי שיכול, וזה רדווש. זה ממש רדווש. זאת אומרת שפילה באפקה ב-10,000 שקל לחודש זה דיור בר השגה?
לפי זה, זה אומר שמגדל, לצורך העניין, שמגדל גבוה ליד הים, גם בבת ים, במחיר בהשכרה, גם זה יכול להיות. כל המגדל יהיה להשכרה, זה גם יקר דירה בהשגה. כלומר, כל הדיון על הפחתת דירות, למשל, מחירי דירות לסטודנטים או לזוגות צעירים, לאנשים בתחילת דרכם, דירות לקנייה, זה משהו שהוא... אני רוצה עכשיו להגיד בצד אופטימי. אני חושבת שאנחנו נצליח להדוף את זה ולהגיד, זה לא זה. תפסיקו, אתם לא עובדים על אף אחד. אבל אני חושבת שיש עכשיו מהלך מאוד קשה. הייתה דרישה לדיור ציבורי, ושר שיכון הולך ואומר, אני אכניס 5% דיור ציבורי בכל בנייה חדשה. אגב, כשאני שואלת אנשי משרד השיכון מי עובד על זה, אף אחד לא עובד על זה, ותאמין, יש על מה לעבוד, צריך להכניס לעבוד. Nobody working on that. אבל בכל זאת, אותי מפחיד השלב הבא, וישי גם התייחס לזה, ראיתי זה בוועידת השלטון המקומי. כשיוקם פרויקט ושר שיכון נגיד ירצה להכניס שם 5% דיור ציבורי, האם אנחנו הציבור ואתם ראשי ערים, האם אנחנו נצליח להגיד כן, אנחנו רוצים את זה, או שאם אנחנו שוב נגיד לא רוצים? כי מה, כי הבסיס להתנגדות יהיה שדיור ציבורי זה דיור למעוטי יכולת בתוך אזור מבוסס? נכון. כי הבסיס כמובן יהיה של מה שאישה יגדיר כתמהיל חברתי, וזה שיותר לא בונים שיכוני עוני, מבינים את זה בכל העולם, בונים את זה כאחוז מתוך, ההצעה שתבוא אחרי ההצעה הזאת תדבר על 20%, כנראה 20% דיור בר השגה, במחיר נקוב שהוא מתאים לאוכלוסיית הזכאים, נגיד מי שמרוויח עד ההכנסה הממוצעת האזורית, עד ההכנסה החציונית, לא יהיה פה, שיהיו לא יוציא יותר מכ-30% מהכנסה שלו על הוצאות דיור. אבל זה יהיה כ-20% מבנייה חדשה למחירה או להשכרה במחיר השוק על מנת להשתלב בתוך מה שקורה. וכשניסיתי את האסטרטגיה ההתחלתית לעיריית תל אביב, אז דיברנו שם על העדפה כן למשפחות עם ילדים, כי מי שמרוויח הכי טוב מזה זה ילד ממשפחה ענייה שיכול ללכת לבית ספר טוב. אני חושבת שהיום יש, אני כן מתבודדת מזה שהיום אנשים רוצים דיור ציבורי ורוצים דיור בר השגה, אבל יש לנו עוד כברת דרך למה שהתחלנו לקרוא לו דיור חברתי. לקחת את שני אלו ביחד, שוב פעם מנעד אמרת קודם, לשים את זה על מנעד ולקרוא לשניהם ביחד מנעד של דיור חברתי. זה יעבוד? דיור ציבורי שמביא משפחות ברמה כלכלית לאזור עם 5 עץ? אני, בוא נתחיל, להתחיל את זה מההתחלה. אנחנו כחברה לפני כעשור הפסקנו לקנות ולטפל בדיור ציבורי. הפסקנו. עכשיו צריך להבין שהצרכים של האנשים הם לא האנשים האלה. אנחנו מדינת ישראל. מדינת ישראל, כן. הצרכים לא נעלמים. ואז הם אמרו, אוקיי, את כל הכסף שאנחנו נמכור את הדירות לאותם תושבים, אנחנו נשקיע בזה, ושוב זה לא קרה. עכשיו צריך להבין שהאנשים האלה לא נעלמים. והאנשים האלה הם נמצאים. ולנו יש אותו אחוז של נכים, ואותו אחוז של עניים, ואותם אחוז של אנשים שצריכים. ומרגע שאתה כחברה, כמדינה, סוגר שירות מסוים, אז זה יכול להיות שנה, יכול להיות שנתיים, בסוף עשור זה מתפוצץ לך. וההתפוצצות הזאת שאתה ראית עכשיו, היא גם התפוצצות של המחירים, כי הם הולכים לדירות הכי זולות ודוחפים אותם כלפי מעלה, וגם התפוצצות של דיין, של דימס לנו, לא רוצים יותר. אתה מדבר בעצם, תקן אותי אם אני טועה, יותר מ2 מיליארד שקל שנכנסו לקופת המדינה מבחירה. למעלה מ3, אבל זה לא הנקודה. והיו אמורים ללכת לבנייה ולרכישה של דירות חדשות לדיור ציבורי, ובעצם המדינה לא עשתה את זה. אני אגיד לך מה הבעיה. היום אתה נאמר שאתה זכאי על פי כללים של משרד השיכון, ומגיעה לך דירה באזור נאמר בת ים. אתה יכול לעמוד בתור 13 שנה. עכשיו זה משהו עזוי, כאילו אתה יכול להתחתן, להביא ילדים, הילדים יעשו בר מצווה, ואתה עדיין מופיע בתור. עכשיו, כשאתה מופיע בתור, אתה מקבל עזרה של 1,200 או עד 1,800 שקל, שמה בדיוק אתה יכול לעשות איתם? וזהו, אם רוצים באמת לייצר פתרון לבעיה הזאת של הדיור, אני חושב שאין שום בעיה עם הסיפור הזה של חלק מהאחוזים יהיו, אבל אף אחד לא עובד על זה, כמו שהגברת אמרה פה. אם יעשו את זה, זה יעבוד? השילוב הזה בין אוכלוסיות ממעבדות שונים, מיכולות כלכליות שונות? תראה, אני חושב שזה סוג של בית-שאפ, זה סוג של תחרות. בין אלה העשירים שינסו לדחוק כמה שיותר רחוק בהם, והם המציאו כל מיני תרגילים מתרגילים שונים, קרי ועדות קבלה, קרי כל מיני דברים, קרי דמי תחזוקה של 10,000 שקל בחודש, כל מיני דברים כאלה, לבין הרוב של האנשים שכן ירצו. עכשיו זה הכל שאלה של פוליטיקה.
ואיפה אתה הפוליטיקאי ראש העיר? אני אתן לך עוד דוגמאות. אני תפקידו של ראש העיר, ואתה באופן ספציפי במקרה באמת של ציבור שלא רוצה מוסד לפגועי נפש ליד הבית שלו, או למשל אם תתחיל זליגה של ערבים מיפו שלא יכולים להרשות לעצמם יותר מגורים ליפו לתוך בת ים, ותהיה התנגדות של הציבור הבת ימי, איפה מקומו של ראש העיר בסיפור הזה? מקומו של ראש העיר הוא במקום שמבהיר מה העמדה שלו בצורה מאוד מאוד ברורה, ואני הבהרתי אותה גם במקרה של הערבים מיפו וגם במקרה של איפה שלא רצו לעשות מעון כזה, ובכל המקומות האלה. אני מאמין גדול מאוד שאין לנו שום יכולת לחיות במדינה הזאת אם אנחנו לא מצליח לטפל ביחסים האלה בין החברות. אם אנחנו כל אחד ימשיך להתחפר במקום שלו, אנחנו נחיה במקום אחר. תשמע, זה לא פלא שבבת ים זו עיר שכל החרדים יש להם תוכנית ליבה. כולם. זה לא פלא שבבת ים לא שמעת פעם אחת על בעיות בבתי ספר עם אתיופים. זה לא פלא, עוד כל מיני דברים כאלה שאני אגיד לך, וזה קורה בגלל משהו אחד מאוד פשוט. אנחנו משתדלים להקשיב, לא מגיעים לכולם, לא פותרים את כל הבעיות, אבל באמת משתדלים, ובסוף מקבלים החלטות שהן לא נעימות. כאילו, כמה נעים נראה לך לשבת, והאיש אמא שנבנה לבית מלון כועסת עליך, ומדברת אליך בצורה לא סימפטית. בסדר, כמה אתה חושב שזה נעים, כאילו? אמילי, בבקשה. אני חוזרת לתשובה שלך לגבי היכולת לקדם את העניין של שילוב גם דיור ציבורי, דיור בהשגה ובנייה חדשה, ונדמה לי שזה ידרוש שיתוף פעולה בין ראשי ערים, כי אם יהיה דרישה כזאת שעיריית חולון תתנגד ובת ים תסכים, אז היזמים יעברו לחולון. זאת אומרת, יצטרך להיות הסכמה בין ראשי ערים. אחד הדברים שאני בכלל כדי לכוון נכון תקציבים ממשלתיים לחידוש שכונות, נראה לי שהיום, כן אותי אם זה לא נכון, ראשי ערים די פועלים לבד, אני מול שר הזה ושר הזה, ופחות מדי ביחד, היי, ממשלה חייבת להיות תוכנית ארצית לחידוש שכונות ותיקות, איפה אתם? אז בוא נתחיל מזה שיש שיתוף פעולה, למשל המים, הביוב שלנו הוא משותף, הפינוי השפה שלנו הוא משותף, הכיבוי אש שלנו הוא משותף. צריך להבין שקודם כל מדובר פה בפרסונות, באנשים שהם מאוד מאוד חזקים, שכל אחד יש לו סוג של ממלכה. עכשיו מי שהולך להיות ראש עיר זה לא איזה מישהו שאתה יכול לנפנף אותו, או שאתה יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה, זה בדרך כלל אנשים עם עוצמות מאוד גדולות. ומטבע הדברים, האגואים האלה זה אגואים שקשה מאוד לחבר ביניהם. אבל יחד עם זה, אני חושב שבכל פעם שיש מטרה שהיא נראית ראויה, אז כן מצליחים לשתף פעולה. הפתרון שלי לסיפור של הדיור הוא הרבה יותר פשוט. אני חושב שכל הסמכויות של הוועדות המחוזיות חייבות לעבור לידי הוועדות המקומיות. ואת כל מה שיש בוועדה המחוזית צריך לעשות את זה בתוך הרשות. צריך לעשות ועדות מחוזיות שיתעסקו עם כל הדברים שהם בין עירוניים, כמו תחבורה, כמו תשתיות, כמו דברים כאלה, ואז לדעתי אנחנו נייצר שינוי דרמטי. אם אנחנו כראשי רשויות נתמודד על העניין של האזרחים החדשים ונוכל לאשר בעצמנו את הפינוי בינוי ונוכל לאשר בעצמנו את התמ"א 38 ולעמוד בכל המקלחות כמו שהתורה שאנחנו חוטפים, בזה הרגע אני חושב שאנחנו נצליח לייצר מציאות יותר טובה. אני לא מאמין בערים האלה, כמו שהציע פה הבחור, המנכ״ל של האזורים, שבונים אותם בשנתיים 300 אלף איש. אנחנו לא שמה. אם מדינת ישראל תשכיל ותדע לחדש את מרכזי הערים שלה, אם מדינת ישראל תשכיל ותבין שצפיפות זה לא דבר רע, שצפיפות בעיר זה משהו הפוך, צפיפות מייצרת הזדמנויות, צפיפות מייצרת אפשרות למתן שירותים יותר טובים, ובכל פרמטר שאת בודקת את התושבים של הערים הגדולות, את רואה שהם חיים יותר, יש להם יותר אנרגיות, הם מבלים יותר, הם יותר משכילים, ולא בכדי, כולם עוברים לערים. את מבינה? זה לדעתי מה שאני הייתי עושה. שאלות? שאלות, בבקשה. כן. ראש העיר רצה להתייחס קודם לדבריו של ישי. ישי רצה קצת להתראיין וחזר, אז לאפשר לך אולי לעשות את זה עכשיו. אז קודם כל ישי, אמרתי שהראשי רשויות הם לא שחקנים בודדים במגרש, כאילו. גם אם יש יזם שלא רוצה לעבוד מול ראש עיר שלא רוצה משהו, אין שום בעיה לעקוף אותו ולעבור לוועדה המחוזית, זה דבר אחד. דבר שני,
גם בתוך העירייה עצמה יש לך מפלגות ואנשים, אין מציאות, כאילו בחברה דמוקרטית אין מציאות של מלוכה. במלוכה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, בחברה דמוקרטית אתה חייב להשתתף ולשתף, ולא יכול להחליט שום דבר כמעט לבד. וזה לדעתי היופי שלנו, שאנחנו בנויים על איזונים ובלמים, אי אפשר לעשות כלום. לעניין האחרון של הזכויות, צריך להבין שהשיח זכויות הזה הוא בעיניי מאוד מאוד חשוב, אבל גם מאוד מאוד חשוב שיהיה לו סוף. מה הכוונה? אחרי ששמעת, אחרי שדנת, אחרי שראית, אחרי שכולם קיבלו את המקום שלהם וצריכה להתקבל החלטה, אז צריך שזה יהיה ברור גם כן. ובאמת באמת כאילו אתה אף פעם לא יודע עד הסוף אם אתה עושה משהו נכון. אמרתי את זה בהתחלה ואני אומר את זה גם עכשיו, באמת שאתה לא יודע עד הסוף, אבל זה שאתה תוהה וזה שאתה מתלבט וזה שאתה חושב שאתה הולך בכיוון מסוים, לדעתי זה חלק מהסיפור. אבל אהבתי את מה שאמרת, תודה. עוד שאלות? לא, אוקיי, יש פה שתי שאלות. אחת, האם אין פה מצב של בניית מגדלים ומלונות דירות, אני מבין, שיהיו מכוונים בעיקר לאוכלוסייה מבוססת ומעלה על חשבון שטחי חוף ציבוריים? שתיים, זה יוצר עומס גדול לתשתיות תחבורה, על נגישות, על כבישים וכן הלאה, באופן שעלול לפגוע מאוד באוכלוסייה הוותיקה שכבר גרה במקום. בעיניי שאלות לגיטימיות, אני רק מאוד אשמח אם תיתנו לראש העיר לסיים את התשובה. אני מסתדר, אביב, אל תדאג. לא, אבל אני לא מסתדר. אוקיי, תראי, לא נבנה שום בניין אחד או פרויקט אחד שאין לו פתרון כולל מסביב. מכל התשתיות שלו, את כל מה שהוא צריך, הכל זה נעשה במסגרת האישורים. לגבי הבניין של 42 קומות, את צריכה להבין, ואני אמרתי את הדברים שלי בצורה מאוד ברורה, אני מחזיק בדעה שהעיר צריכה להיות צפופה, העיר צריכה לייצר הזדמנות, והעיר צריכה לייצר התרחשות. זו הסצנה של העיר, זו הסצנה של המאה השנים הבאות, זו הסצנה העכשווית של עכשיו, וזה משהו שאני מאמין בו ואני מחזיק בו. הפרויקט הזה שנבנה ממול הבית שלכם, עם כל הצער שזה גורם לכם, הוא חלק מהתחדשות של עיר, הוא חלק מעיר שרוצה לבסס את עצמה על אספקט תיירותי. לגבי חוף הים, סנטימטר אחד מחוף הים לא ייגרע, לא יהיה שום דבר שקשור בחוף פרטי. כל האמירות האלה זה האמירות ששייכות לישיבות מועצה לאנשי אופוזיציה. סנטימטר, ואת יכולה לצטט אותי, סנטימטר אחד מהחוף הציבורי לא ייגרע. אני זה שמחזיק מעצמו, ששומר על החוף הציבורי, כי אני מבין את הערך העצום שיש לחוף ציבורי. אז זה לא מקום, זה לא מקום, ממש ממש לא מקום שמישהו ייגע בו. אוקיי, בבקשה, בבקשה. הטענות לגיטימיות, אבל זו לא ישיבה של מועצת העיר, אני מצטער. שאלה נשאלה, התשובה ניתנה. בבקשה, יש עוד אנשים שרוצים לשאול. לא שומעים, בבקשה. המגמה לבנות מגדלים די גבוהים. אנחנו במקרה ביוספטל, בפרויקט הזה של פינוי בינוי. איך זה מסתדר, כל המגדלים האלה, עם כל הנושא של הנושא הירוק, הסביבה הירוקה? הרי היום, עם הקיץ הארוך שיש לנו, אנחנו לא צריכים לחמם מים, ובמגדלים, איך שהבנתי, צריך... אין את כל הנושא של הסולארי, וגם כל ההחזקה עולה. הרי היום, אם זו אוכלוסייה די בינונית שגרה לרוב, ההחזקה היא לא, יחסית לא כל כך גבוהה של כל הבניין, ומגדלים גבוהים מטבע הדברים ההחזקה תעלה. איך האוכלוסייה הממוצעת, בוא נגיד, תוכל לעמוד בכל זה? שואלת אותי כאילו? אני שואלת, אני לא... אוקיי, איפה, רק תגידי לי, אין בעיה, אני אענה לך. איפה הפרויקט שלך רק? ביוספטל 101 עד 109. זה הבית שאנחנו היינו גרים בו. תראי, הטכנולוגיה שמאוד מאוד מתקדמת, מאוד מאוד מוזילה את העלויות. אם לפני עשור העלויות של החזקה של בניין של 25 או 30 קומות היו מאוד מאוד גבוהות,
הם במגמת ירידה מאוד מאוד ברורה. לגבי מים חמים שאת אמרת, זה בוודאות דבר שהוא פתיר, זה קיים בכל המקומות. עלויות החזקה לא אמורות להיות דרמטית שונות מהעלויות של ההחזקה של השיקון. צריך להבין אבל שהיום אתם נמצאים וגרים בבניין שאני גדלתי בו, שזה שיקון של שנות ה-60, שלא בנוי בכלל לשמירה ירוקה, שלא טרמי, שאין בו שום דבר שמתאים למאה ה-21. ולעומת זאת, בבניין החדש שיבנה, הכל שם יהיה מותאם, הכל יהיה בבנייה ירוקה. עכשיו צריך להבין שאומרים בנייה ירוקה, הכוונה היא לא בהכרח לזה שיש שם גינה גדולה, או שיש שם, מדובר על משהו אחר לגמרי, מדובר על צפיפות, מדובר על זה שיש שימוש בטכנולוגיות מתקדמות, מדובר על זה שיש שימוש בשמש, שיש שימוש ברוח, שיש שימוש בכל מיני דברים שהם טבעיים, זה הדברים הירוקים. נקודה נוספת שאני אגיד לך, באספקט הכלכלי, בתור מישהי שמחזיקה היום דירה שמה, את צריכה להבין שהערך שלך יקפוץ בצורה דרמטית, ויחד עם זאת, העלות התחזוקתית היא לא תהיה דרמטית. חד וחלק. המחקר מהטכניון דווקא לא מסכים איתך במקרה הזה, והוא אומר שהעלויות עולות, הולכות ועולות בהרבה, ושבמיוחד... כן, מעל ל-15 קומות, נאמרות. במיוחד בגלל עלות תחזוקת המעלית, שוב, אני לא מהנדסת, שאומרים שצריך להחליף אותה כל 15 שנה, ושבדרך כלל אנחנו לא מתכננים מראש את ההוצאות האלו, ויכול להיות שצריך שיטה אחרת. אבל בכלל הנקודה המחקר הזה, סליחה דוקטור, למתי הוא נכון המחקר הזה? זה נכון, פה אתה צודק, הוא נעשה נדמה לי, ניר, אתה זוכר, 2006? זה עולם 2006. והנתונים שלו ממתי? אני מניחה שמ-2002 עד 2006, אז יכול להיות. זה עולם טכנולוגי אחר, דוקטור. אבל מה שכן רציתי להגיד, זה לגבי השאלה של בנייה לגובה ומגורים בגובה, עד כמה במקרים של פינוי בינוי בבת ים יש אפשרות לדבר על צפיפות שהיא לא נעשית על ידי בנייה לגובה, צפיפות בבנייה נמוכה יותר. אנחנו מאוד מאוד פתוחים. יש לנו שכונות שאנחנו הלכנו שם על דבר שנקרא עיבוי, שזה להוסיף שתי קומות ולהוסיף עוד חדר. אנחנו בהרבה מאוד מקומות דואגים שיהיה מגוון של יחידות דיור. הפתרון של הגובה הוא בכלל לא הפתרון הכי חשוב מבחינתנו, ממש לא. אבל צריך להבין משהו אחד בסיסי, רק שיהיה לכם מושג. השטח של בת ים הוא 8,000 דונם, מתוכו 1,000 דונם בית קברות, שזה נמצא בתוך השטח של בת ים. סתם שיהיה לכם מושג, ראשון לציון היא 70,000 דונם, כלומר היא גדולה ממני בשטח פי 10. אין לנו שום יכולת לייצר מציאות אחרת ולפתור פתרונות דיור לדור הצעיר שלנו אם אנחנו לא נבנה בתוך העיר. ואני אמרת לך בפתיח שאנחנו רוצים שהילדים שכן יישארו פה, אוקיי? אז אין לנו משהו אחר, כאילו חוץ מאשר לבנות לגובה, או שמישהו ימצא פתרון שנוכל לבנות בתוך הים יום אחד, או מעל הים, או באוויר. ישראל כץ עובד על זה. נשאל רק את השאלה לגבי התחזוקה מכיוון אחר. אני חושבת שאולי השאלה התחזוקה היא לא רק על התחזוקה קצרת המועד, אלא התחזוקה ארוכת הטווח. ודווקא בעניין הזה אני לא, ברור לי שבת ים צריכה להצטופף בתוך עצמה. כלומר, ברור לי שהיא צריכה להצטופף, אבל השאלה שלך היא יותר משמעותית מאשר אם לגובה או לא לגובה, ואם יהיה תחזוקה יותר, בעיות תחזוקה גדולות או לא, יהיו בעיות תחזוקה גדולות, וצריך להיערך להם עכשיו. ולגבי אופי הבנייה, כן כדאי לבדוק בפינוי בינוי, לדעתי, פתרונות שהם לא בנייה לגובה, או שילוב של בנייה לגובה ולא בנייה לגובה, לא בגלל שזה בהכרח יקטין את עלויות התחזוקה, אלא אולי קצת, אבל בגלל הרבה הרבה, הרבה השפעות נוספות על איכות החיים של התושבים. אמרנו שאנחנו עושים את זה. עוד? לא, היא העירה הערה מעניינת ואולי תחסו. כן. נכון? קיבלת את תחסו. בבקשה. אני אומרת למשהו שאמילי עשתה קודם, ואני חושבת שלא מספיק קיבלנו תשובה, וזה היחסים בין המשולש של השלטון המרכזי, מצד אחד, הרשות המקומית, והיזמים. זאת אומרת, החברות הגדולות כמו האזורים שהייתה כאן. והשאלה היא עד כמה מופעל לחץ מבחינתכם ומהמגזר העסקי
על השלטון המרכזי בשביל להשיג את מה שאתם צריכים בשביל לקדם ערים חברתיות יותר. ועד כמה אתה רואה גם התגייסות של המגזר העסקי, אני רציתי להפנות את השאלה גם למנכ״ל האזורים קודם, אבל לא הספקתי, אבל אני אשמח לשמוע ממך ומהצד שלך, כי אני מניחה שאתם גם באיזשהו סוג של עבודה משותפת קבועה, אז אולי יש מקום היום לאור כשל המנהיגות המתמשך לאיזשהו צעד מצד הקהילה העסקית ומצד ראשי הרשויות שהתארגנו בצורה הרבה יותר אפקטיבית בשביל להשפיע בכיוון הזה. אני רק אוסיף לשאלה שלך, ברשותך, מה המקום של התושבים בזה? תראי, המשולש הזה שאת מתארת אותו הוא משולש שכל אחד יש לו וקטור שפועל לכיוון אחר. היזמים, הוא אמר את זה בצורה עדינה אבל מאוד מאוד אמיתית, הם בסוף היום, הוא צריך לבוא הביתה, יש לו בעלי מניות, יש לו פנסיונרים שהכסף שלהם מושקע אצלו, הוא צריך לייצר תוצאות. המדינה, כאילו הממשלה פחות מעורבת בדברים כאלה, כמעט ולא נוגעת. היה פה מישהו שפגש אותי במשרד השיכון, הוא אמר לי, תשמע, אנחנו בבת ים אין לנו כמעט שום דבר, וזה הזרוע היחידה של המדינה שאיכשהו נוגעת. לגבי הרשות המקומית, אנחנו נמצאים בחזית, כמו שאת מבינה את זה. אנחנו נמצאים בחזית, ואנחנו דיברנו על החוסר יכולת הטוטלי לשתף פעולה, כי כל אחד מאיתנו הצרכים שלו שונים. הצרכים של רון חולדאי שונים משלי, ושל חולון שונים משלי, ושל ראשון שונים משלי. ואני אמרת לך שמאוד מאוד קשה לייצר שיתוף פעולה, רק במקרים שאנחנו ממש כאילו עם הגב לקיר, אז מצליח להיווצר שיתוף פעולה, או בדברים שהם טריוויאליים. אני מקווה שעניתי לך. אני חושבת שזה אפילו בלתי אפשרי, אנחנו חיים במטרופולין, ואם ראשי הערים לא יצליחו לשתף פעולה... אנחנו מצליחים, אני מסביר לך עוד פעם, אנחנו מצליחים. אתה אומר במים... במים, בתחבורה, בביוב, בהשפעה, זה הדברים הכי חשובים. זה נורא חשוב. וגם בוועדה המחוזית אנחנו מצליחים לשתף פעולה, אבל שם אנחנו לא הרוב. אבל זה עוד פעם, סליחה שאני מתערב, אבל זה עוד פעם, אם אפשר. זה עוד פעם השאלה של מי רוצה לשתף פעולה עם מי, והאם מי שיש לו משאבים, עיר שיש לה משאבים, רוצה לשתף פעולה עם עיר שאין לה משאבים. ואני רוצה לחזור רגע למה שהתכוונתי לשאול, כי זה בדיוק זה, וזה מחבר גם את מה שאמילי אמרה קודם. אני הגעתי לבת ים לפני 5 שנים מניו יורק, ובאתי מלימודים, ובניו יורק מדברים הרבה על דיור בר השגה, ושאלתי איזו שאלה שהיה בה ביטוי דיור בר השגה, עוד לא ידוע אז מה זה, וכשהסברתי, אז אמרו לי, מה זאת אומרת, בת ים היא כולה דיור בר השגה. זה דיור בר השגה לתושבי תל אביב. עכשיו, זאת גם התשובה לשאלה שלך, איפה גרים העניים, אני לא יודע איפה גרים העניים של כל הארץ, אבל איפה גרים העניים של תל אביב, אני יודע, בבת ים. לא רק. בסדר, אני מקצין, אבל אני אומר, האנשים... אני לא מדבר על אנשים באמת דלים, אני מדבר על אנשים שאין להם משאבים לקנות דירה בשנקין, והם גרים בבת ים, יש הרבה כאלה. לא כל מי שיש לו משאבים רוצה לגור בשנקין. זה גם נכון. אבל אני כן בכל זאת רוצה לשאול את השאלה, והיא, אם אני... נכון, זה היה ניו ג'רזי, אבל יש איזו מדינה בארצות הברית שיש לה... שיטה של חלוקת משאבים שאומרת אם אין לך דיור בר השגה בעיר שלך אז לפחות תשלם. זאת אומרת האנשים האלה שצריכים לדאוג להם גרים איפשהו, אז או שתיתן להם מקום לגור בעיר שלך או שתשלם כדי שמי שהם גרים אצלו ידע לתת להם את השירותים הנדרשים. אז מה דעתכם? אני מאוד בעד, אני הכי דוגלת בשיטה של צרפת, ששם הם אומרים סליחה על קצת אקדמיזציה, שזה בצרפת המדיניות היא שכל רשות מקומית, גם אם יש בה רק 3,000 איש, אומרת שזה איש ולא 3,000 משקי בית, כל עיירה צריך להיות בה כ-20% אנשים עניים יותר. למה? כדי למהול, אם נגיד את זה, כדי לפזר, כדי שלא יהיו לנו ערים שלמות שהן אך ורק אנשים עניים, שזה מאוד מאוד קשה לנהל עיר כזאת, אתה צריך יותר כסף לזה, אתה מכיר את זה היטב. אני יודעת, היום כבר לא, אבל קשה לעשות את זה, המדינה לא עוזרת, היא לא מתקצבת יותר ערים עניות, ההפך, היא מתקצבת על בסיס מה שהעיר יכולה לתת ואז היא עושה מאצ'ינג ואז מי שיש לו פחות גם מקבל פחות.
אז השיטה הצרפתית בעיניי היא מצוינת, אני לא רואה אותנו עושים את זה. מה שכן נראה לי שנצטרך לעשות, זה שיטה שבמחוז תל אביב, ואולי גם במחוז המרכז, ואני פה כן חוזרת למחוזות, יהיה צורך להגיד 20% מכל בנייה חדשה הולך לדיור בר השגה, עם הגדרה מה זה דיור בר השגה, ספציפית למקום, ועל זה ראשי ערים יצטרכו לשתף פעולה בינם לבין עצמם, או לקבל את זה, או לקדם את זה. ופה אני עונה לשאלה שאני הפניתי, כאילו, אוספתי לך. אני חושבת שזה תפקידנו כתושבים, כפעילים, כאנשי ארגונים, גם לקדם את זה, גם לדאוג שכשכן רוצים להכניס בניין לידינו עם דיירים עניים, תפקידנו גם להכיר שגם הם צריכים לגור איפה שהוא, לא רק ההתנגדות להם, וגם המעון. אז that's where I'm going. אני חייב להגיד לך משהו, תראי, אנחנו הגשנו כמה תוכניות של דיור בר השגה והתחלנו להידיין איתם בוועדה המחוזית בתל אביב, ואז פתאום באה גילה ושלחה, גילה זה הממונה למחוז, ושלחה איזה מכתב שכתבה גברת בשם שרית דנה, והיא אמרה שאין לנו רשות... זה בתיקון, הם חזורים מהם... הכל בסדר, אבל מאז המכתב הזה עברו שנתיים שאנחנו לא יכולים אפילו, אוקיי, אנחנו לא יכולים אפילו לדבר על הנושא הזה. עכשיו, אנחנו יכולים כאילו לשבת פה ולעשות קולות של אנשים מחליטים וחשובים וזה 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 וזה, ולעשות תוכניות, אבל בתכלס, מכתב אחד של גורם כזה שהוא בירוקרטי מעכב, שנעשה בלי חשיבה ובלי כלום, מחזיר אותנו לנקודת ההתחלה. מסכימה. ועכשיו איבדנו שנה שלמה של תכנונים, כי לא מוכנים לדון בכלל. לא ראיתי את... רק שנייה אחת, ברשותך, מילה אחרונה. ועכשיו שאתה הולך עם מכתב כזה לשר הפנים או לראש הממשלה, אתה חושב שזה מעניין אותו? אז אני אומר לך שממש לא. הוא אומר לך, מה קרה לך? זה ייעוץ משפטי, מה אתה רוצה להסתבך איתם? זה הטקסטים. אני לא בטוחה שראיתי את ראשי הערים הולכים ביחד ומבקשים את התושבים שלהם ללכת ביחד ולמחות בזה, ואני חושבת שהמחאה של קיץ עשה את זה. המשפט סיום שלי מתייחס לשקיפות עירונית. אני מודאגת מן המשפט שבו נבטל את המחוזי והכל יהיה ברמה המקומית, ואני פה עוד פעם מסתמכת על נתונים ישנים, אז תקן אותי אם הם לא נכונים. מ-2009 נעשה מחקר מעניין, מיני מחקר של החברה להגנת הטבע, שבדקו רמת שקיפות של ערים שונות באזור מטרופולין גוש דן, והם שאלו עד כמה ישיבות מועצת עיר מתפרסמות ותושבים מתעודדים להגיע להם, עד כמה ספר התקציב עירוני מתפרסם, עד כמה החלטות מועצת העיר מתפרסמות. אז הנתונים של בת ים לא היו טובים. האם הם היום טובים יותר או יהיו טובים יותר? אז ככה, הפרוטוקולים של ישיבות מועצת עיר הם פתוחים לציבור באינטרנט ממש יום, נכון גורי? יום או יומיים אחרי ישיבת המועצה. המועדים, מה? אחרי שהם נחתמים, כאילו, מיד אחרי החתימה. כולל ההקלטה. גם ההקלטה של ישיבת מועצת העיר היא פתוחה לציבור. אחד. שתיים, לגבי כל התקצוב מפורסם בעיתונים במקומונים שלנו. אחת לשלושה חודשים מפורסם. שלוש, כל הישיבות של מועצת העיר נכנסים אנשים חופשי, כמו שהגברות הנחמדות נכנסו לי פה, וכמו שאת רואה, המקלחת הזאת שחטפנו פה, זה משהו שהוא קורה, בעיניי זה חלק מהמשחק הדמוקרטי, בעיניי שקיפות היא שם המשחק. רשות, פוליטיקאי שאין לו את הענווה הזאת לשבת ולשמוע ביקורת גם בצורה לא סימפטית, בעיניי לא ראוי למקום שלו. זה חלק מהמגרש, ואני אומר לך במשפט אחרון, המפתח של הכל זה שקיפות, אבל גם דרך ארץ כאילו לא תזיק. אני זוכר שכשקיבלנו, לא, אנחנו צריכים לחתום את החלק הזה, אני מצטער. אני זוכר שכשקיבלנו את הדוח הזה של החברה להגנת טבע, אז בתוכנית שלי בגלץ, כחווה של עיריית רמת גן, והחלטנו לבדוק, קודם כל להיברר לנו שכדי לגלות איפה מתקיימת ישיבת מועצת העיר של עיריית רמת גן צריך לנהל חקירת שבק, וכדי לחדור לדיון המועצה צריך גם כוח של מאבטח ביחידה להבטחת אישית. תודה רבה על הדיון המרתק הזה, אנחנו יוצאים להפסקה של 20 דקות וחוזרים לחלק הבא שאני משוכנע שיהיה לא פחות מעניין. 20 דקות. תודה רבה. עכשיו אנחנו נקיים רב שיח עם אנשים
שחווים וחיים ומכירים מהשטח את כל הדברים שדיברנו עליהם קודם, על חלק מהדברים באופן יותר תיאורטי, ואני רוצה להזמין את האנשים הבאים. גדעון אמביי, פעיל למען זכויות דיור של קהילת יוצאי אתיופיה ברמלה במסגרת ארגון שתיל, בעבר עובד נציבות האום לפליטים. גדעון, בבקשה. הנה אמורי, פעילה חברתית באוכלוסייה הפלסטינית ביפו, נציגת הוועדה העממית להגנה על זכות הדיור והאדמה ביפו, מפעילות מעל יפו במחאה החברתית. שלום. יחיל פליישמן, בעל טור בוויינט יהדות ובידיעות אחרונות, ותכף עוד מעט תשמעו על מה ולמה הטור, אפילו יש קטע מצוין לדוגמה. מרב טלר, מנהלת דיור בקהילה לאנשים עם מוגבלות נפשית בקריית חיים. משה כהן, פעיל חברתי מבת ים, נציג מעל בת ים, חבר בפורום פריפריה של המחאה החברתית, ועמליה סיטון, פעילה חברתית בשכונת שפירה בדרום תל אביב. נעשה סבב בין האנשים, בין המשתתפים, עם שאלה שתיים לכל אחד. גדעון, נתחיל איתך. אתה כאמור פעיל למען זכויות דיור של קהילת יוצאי אתיופיה ברמלה במסגרת ארגון שתיל. בישראל חיים היום כ-123,000 יוצאי אתיופיה, 50% מתוכם מתחת לקו העוני. איך זה משפיע על דפוסי המגורים של הקהילה, אם זה משפיע? ראשית, אני רוצה להודות תודה למארגנים, לעבודה לזכויות האזרח, לקהל שבא לשמוע ולשמיע, לך אביב, ואני מודה תודה לכולם. תיקון קטן, אני חושב שאני עובד לא רק ברמלה, אני מקדם איזו תוכנית שקוראים לה תוכנית חומש, תוכנית ממשלתית, שהייתה אמורה לתת לקהילה האתיופית בחמישה נושאים. זה במסגרת הזאת, ובמסגרת שאני עובד בשתיל, זה הנושא שאני מקדם. עכשיו לגבי המספר הוא נכון, אבל צריך להזכיר ש-41% מהם הם ילדים מתחת לגיל 17. זה המצב. עכשיו לשאלה שלך, אני חושב שהנושא של בסך הכל האוכלוסייה האתיופית הצעירים הם עובדים אבל עניים. כלומר, כולם עובדים, הם מועסקים בעבודות לא מקדמים להם עתיד, הכנסות נמוכות, כולנו יודעים השלכות של העניין ומשפיע לאזור מגורים שאיפה שהם גרים, אוכלוסייה שגרה באזורי מצוקה, לא האוכלוסייה האתיופית יצרה אותם, אלא השכונות האלה היו קיימות, לשכונות הללו האוכלוסייה החדשה הצטרפה אליהם. אני חושב שהמצב הזה ניתן היה לשנות. כאילו מדינת ישראל הייתה משקיעה בכיוון הנכון, חינוך, תחבורה, תעסוקה, אם הייתה משקיעה מדינת ישראל, המצב היה יכול להשתנות. מכיוון שהשקעות הן השקעות לא נכונות בכיוון הלא נכון, במסגרת הזאת מולדה תוכנית חומש בשביל לטפל במצוקה הזאת. אבל למרבה הצער, מדינת ישראל שכחה, הוציאה תוכנית והייתה תוכנית מסודרת, אבל שכחה שלא עשית מיפוי צרכים של הקהילה. כלומר, עשו תוכנית אבל לא בדקו מה צריך. התוכנית התחילה ב-2008, 15 לפברואר 2008 התחילה התוכנית. לתוכנית עמדו 870 מיליון שקל לחמש שנים. עכשיו, כשהתחילה את דרכה לא הייתה תוכנית כמה צריך להשקיע, איך צריך להשקיע, לא הייתה תוכנית כתובה, מסודרת. היה להם דבר אחד שהיה להם להשקיע, גיל 16-35, זה הטווח הגיל שהיה להם. מעבר לזה לא הייתה תוכנית, אז התחילו מה שאנחנו מכירים, יש לנו מונח שאנחנו מכירים, זה בלקסיקון היהודי, יהיה בסדר, אבל יהיה בסדר הזה אנחנו יושבים היום אחרי 2000 שנה יושבים מדברים. אני לא לוקח את זה לצד השלילי. אבל במקרה הספציפי הזה, יהיה בסדר הזה, לא עבד.
תגדיר לנו איך זה מתבטא בדפוסי המגורים. בוא נדבר ספציפית יותר על עניין של הדיור של הציבור האתיופי. הדפוסי, הנושא של הדיור, האוכלוסייה גרה כמובן באזורים מאוד מאוד חלשים. אזורים שזה גם לא נותן מענה להתפתח, הן מבחינה כלכלית, הן מבחינה חינוכית. באזורים האלה ילדים מגיעים לבית הספר, מראש לבית הספר מאוד מאוד חלשים. אין איזה מענה, אין איזה תגבור מתאים למצב של הילדים. האוכלוסייה, הזוג צעיר שמתחתן, קונה דירה באותם אזורים, שני שיקולים. שיקול אחד אומר, טוב, ההורים שלי גרים באזור הזה, אני לא יכול לממן הרבה לילדים שלי, אם ההורים שלי יוציאו לי את הילדים מהגן, אני עובד, אני רק מסיים לעמוד בשבע בערב, משבע בערב, כל מיני שיקולים, רובם הם שיקולים כלכליים. אז הולך זה בעצם למשפיע, זה מעגל שהוא מסתובב סביב עצמו. לכן התוצאות, אנחנו כולנו יודעים שהבית ספר שמסגר בבית התקווה, תוצאה מזה, תוצאה של ריבוי ילדים בני הקהילה, צריך לסגור את זה, יש לזה צד מכוער. זה כמובן זה משפיע לאורך החיים של האוכלוסייה. האוכלוסייה היא גרה באותן שכונות, מכיוון שאין להם מספיק משאבים בשביל לבנות באזורים יותר טובים, להשקיע יותר כסף. הנקודת מוצא, נקודת התחלה לרכוש דירה יותר טובה ושכונה יותר טובה היא לא טובה, ולכן הדפוס הזה משפיע גם לדור השני, גם לדור השלישי. לפני כמה שנים הממשלה קיבלה החלטה להגביל את הזכאות או את היכולת של יוצאי אתיופיה לקנות דירות ברחובות מסוימים, דווקא מתוך מטרה להוציא אותם משכונות שיהיו חדגוניות או לא מעורבות ולשלב אותם בתוך האוכלוסייה הוותיקה. זה נתקל בהתנגדות מאוד גדולה. איך אתה רואה את הסיפור הזה? התנגדות מבחינת הקהילה או מבחינת החברה? כולם. גם וגם, לא? אוקיי, תראה, קודם כל נכון הממשלה החליטה החלטה, היו שתי החלטות, החלטה אחת של לפזר את האוכלוסייה, אבל מבחינה תיאורטית נראה שזה כל כך נכון. עכשיו, אם אתה רוצה לפזר את האוכלוסייה, אתה נותן 600,000 שקל מענק לרכישת דירה, אביב, מי כמוך יודע, אי אפשר לקנות את זה רק או בדימונה או בכל מקום אחר. אי אפשר לקנות לא ברחובות ושכונות טובות. אתה לא יכול להגיד משהו אחר, לתת משהו אחר. התנאים הם לא עומדים על כנה. זאת אומרת, המגבלה לא לובתה בצדיק הספיק. לא אפשר, לא לובתה בצדים עד הסוף. ולכן, זאת אומרת, אי אפשר ליישם את הסיפור. בצד השני, מדינת ישראל, כמו שאנחנו יודעים, הפסיקה לבנות דירות ציבוריות כמו המיגור והמידר והזאת. יש בקופת המדינה 2 מיליארד שקל שנמכרו מדירות הציבוריות, והכסף הזה, אף אחד מאיתנו לא יודע לאן הכסף הזה הלך, איפה זה מי. מה? הלך לסוכנות לארצות הברית. תראה, אם המדינת ישראל הייתה בונה יותר דירות, הייתה גם נותנת לאוכלוסייה דירות ואזורים שתשתלב עם האוכלוסיות אחרות, אני חושב שהפתרון הזה היה פתרון הרבה יותר יעיל מאשר לתת 600 אלף שקל. אני לא מזלזל בזה, אני מודה, תודה לעם ישראל, למדינת ישראל, אבל עדיין הטיפול הוא לקוי. הטיפול הלקוי הזה, מדינה תשלם עליו גם בסופו של דבר, תוצא על זה יותר ממה שהיית יכול לדעת. התוצאות בשטח הוא שחלק מהציבור האתיופי השתלב בשכונות ותיקות אבל בחוסר הצלחה? מה קרה כתוצאה מזה? תוצאה, אני לא יודע אם זה תוצאה, כי זה לא ההשתנות היא הייתה 100%, מכיוון שזה המשאבים שעמדו לרשות הזוגות צעירים, הוא לא היה מספיק בשביל להשתלב. אפשר, אין לי מדד להגיד את זה, כמה אוכלוסייה מבני הקהילה גרים בשכונות משולבות, אבל בצד השני, הבעיה השנייה, לצערי רב, אנחנו כל אחד מאיתנו, איך אמר נלסון מנדלה, מה המחלה הכי קשה? הוא אמר שהגזענות ודעות קדומות. אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד, אני ואתה כולנו ביחד לעבוד, להשתחרר מהדעות הקדומות כלפי הקהילה. בכל זאת מדובר אוכלוסייה, בני אדם, יש לנו צורך, גם אם אנחנו באנו מתערבות קצת אחרת, מדברים קצת אחרת, אוכלים משהו אחר, עדיין אנחנו נדענו, נולדנו אחרי 9 חודשים, אין שום צורך לפחד. כשאני רואה 200 ילדים אתיופים בבית ספר, 2.5 ילדים לא מבני הקהילה, אני חושב שזה מעמיד אותנו בשאלה מוסרית מאוד קשה, את כולנו, לא רק את הקהילה, צריך לחשוב על זה.
אוקיי, תודה גדעון בשלב הזה. הנה אמורי, יפו, פעילה חברתית באוכלוסייה הפלסטינית ביפו, נציגת הוועדה העממית להגנה על זכות הדיור ואדמה ביפו. טוב, אני חושב שזה לא סוד שהאוכלוסייה הערבית ביפו מרגישה בשנים האחרונות מאוד מאוימת כתוצאה מתהליכי ג'נטריפיקציה, כניסה חזקה של אוכלוסייה חזקה לאזור, התייקרות הדיור, רבים מהתושבים הוותיקים לא יכולים לקנות דירה ולהישאר בעיר בתנאים האלה. והשאלה היא, אני דווקא אשאל את השאלה מהכיוון השני, אם זה לא דרך הטבע, עיר נהיית אטרקטיבית, באים ציבורים חזקים, רוצים לגור, זכותם לגור, ומי שלא יכול שיסתדר, אולי במקום אחר. אז לא רק אתה חושב ככה, גם רון חולדאי, יושב ראש עיריית תל אביב, אבל תודה על השאלה. אני אגיד על ג'נטריפיקציה, אבל אני רוצה להקדים ולהגיד שהאוכלוסייה הפלסטינית ביפו לא נדחקת החוצה רק בגלל הג'נטריפיקציה. יש עוד הרבה אלמנטים של מדיניות שגורמים לזה, וג'נטריפיקציה מצטרפת לזה. עכשיו, אם נדבר על דרך הטבע, מה זה דרך הטבע? ג'נטריפיקציה לא קורית דרך הטבע, היא קורית דרך הכלכלה, קורית דרך השיטה הכלכלית. בישראל, כמו מדינות אחרות בעולם המערבי, מה שנקרא, יש שיטה כלכלית קפיטליסטית, ניאו-ליברלית, שבמסגרת שלה נולדת התופעה הזאת של הג'נטריפיקציה, והיא כמובן, השיטה מעודדת אותה לקרות. עכשיו, כלכלה זה כלי שהשלטון בוחר בו, השלטון מחליט איזה סוג של כלכלה תהיה במדינה, השלטון המקומי מחליט גם כל מיני החלטות שקשורות לכלכלה שתתקיים, לשיטה הכלכלית שתתקיים בעיר שבה הוא מושל או שולט, ולכן לשלטון יש גם אפשרות לבחור. כלומר, זה שג'נטריפיקציה קורית, גם גזענות קורית דרך הטבע, מה שנקרא. האם אנחנו רוצים שתישאר הגזענות? האם המחוקק או השלטון המקומי או השלטון המרכזי יכול להגיד, בסדר, ככה זה טבעם של בני אדם שהם גזענים, לא נטפל בתופעה של גזענות. אוקיי? והם לא אומרים את זה, אבל על כלכלה הם כן אומרים את זה. אז בואי תהיה לרגע באופן קונקרטי רון חולדאי, תראי, תודי שזה תענוג, ותגידי מה שניים, שלושה, חמישה דברים שהיית עושה כדי למנוע את התהליך הזה, כדי לעצור אותו. תראה, אני חושבת יש הרבה מאוד דרכים למנוע את זה, אבל מדובר כאן בהחלטה של מדיניות, החלטה פוליטית בעצם. איזה סוג של אוכלוסייה רוצים שתחיה במקום הזה? עכשיו, מה שקרה ביפו הוא מדיניות של תכנון ארוכת שנים. כשיפו הייתה בהקפאת בנייה, מדיניות של עיריית תל אביב, הרבה מאוד שנים, עשרות שנים, שלא יכלו לבנות ולא יכלו לשפץ ולא יכלו להוסיף יחודות דיור בתוך השכונות שבהן התרכזה האוכלוסייה הפלסטינית. עכשיו, מתישהו, אחרי שהאוכלוסייה דוללה בכל מיני כלים, גם כלים שלטוניים, זה לא, האוכלוסייה לא יצאה מעצמה. כשיש הקפאת בנייה, מבנים נעשו מסוכנים. אז העירייה הוציאה צווי פינוי ופינתה את האנשים משם כי המבנים מסוכנים למגורים והוציאה אותם לשכונות אחרות. ואז בעצם נוצר בשכונות הערביות, בעג'מי וג'בליה, שטחים כאלה ריקים, ועד אותו שלב לא היה טבע, לא היה תוכנית בניין לאזור הזה. ופתאום אחרי שהאוכלוסייה הערבית דולדלה מהאזור, דוללה האחוז שלה והמספר של התושבים, פתאום הוציאו טבע. והוציאו טבע שגם קובעת סוג מסוים של בנייה. בנייה בדירות של, דירות יחסית גדולות, של 100 מטר מרובע, בנייה של רק 3.5 קומות, בנייה עם חניון תת-קרקעי, כל זה אלמנטים שהעירייה קבעה שככה צריכים להיראות, ועוד איזה סגנון יפואי שהם המציאו, שלא קשור בכלל לסגנון היפואי הקודם. אבל בעצם דרך ההחלטות האלה, ההחלטות הפוליטיות האלה, העירייה קבעה איזה סוג של אוכלוסייה היא מייעדת את האזור הזה. וזה לא לאוכלוסייה המקומית, וזה גם לא לאוכלוסייה, לכלל האוכלוסייה, זה לאחוז מאוד קטן, לעשירונים מאוד מסוימים באוכלוסייה שיכולים באמת לבוא ולקנות שם. עכשיו, הצטרף לעירייה גם מנהל מקרקעי ישראל, שבעצם שולט על הוא הבעלים של הקרקעות. המנהל לא מכר קרקעות הרבה מאוד שנים ביפו. הוא התחיל למכור אותם
רק כאשר נהייתה טאבה, ורק כאשר המחירים של הקרקע כבר עלו, ובעצם מי שנענה להצעות המחירה, למכרזים, ובעצם המנהל עושה את זה בדרך מאוד חוקית, הוא מפרסם מכרזים ומוכר לכל המרבה במחיר. ובעצם היום התושבים המקומיים לא יכולים בכלל להתחרות במכרזים האלה. אז יש פה זרועות שונות של, של שלטון, גם שלטון מקומי וגם שלטון מרכזי, מדיניות מאוד מכוונת שיעדה את יפו להיות איזה שכונה, שכונת עשירים שרואים ממנה את הים, אבל גם שמרו קצת על תחושה אותנטית, כי בכל זאת תושבי אנדרומדה רוצים לקנות חמוצים אצל האישה שמכינה בבית, בבקבוק של ה... קוקה קולה הפלסטיק. אז כאילו רצו לשמר את זה, והשלטון המקומי מצא את הדרך לעשות את זה. עוד משהו שאני רק אגיד בעניין של ג'נטריפיקציה, למשל החלטה לבנות השכונה שהזכרתי, אני לא יודעת אם כולם שמעו את השם אנדרומדה, זה שכונה מגודרת, זה שכונה שהיא בעצם חולשת על שטח מאוד מאוד גדול, יש בה הרבה מאוד יחידות דיור, שכונה לא יודע אפילו אם עשירון עליון, אולי אם איון עליון. אלפיון תתחילי. כן, אולי אלפיון. והשכונה הזאת חוסמת גם את ה... עכשיו, השכונה הזאת היא גדולה בהיקף שלה, והיא אחת השכונות הראשונות שהן מגודרות. בשביל להיכנס למתחם הזה ולעבור בעצם מרחוב יפת, שהוא רחוב מרכזי ביפו, לים, צריך לעבור במקום הזה, בקטע הזה, צריך לעבור דרך השכונה, וצריך עכשיו... איך זה קרה שזה ככה? העירייה נתנה הקלות, העירייה נתנה תוכנית ליזם הזה שהוא יכול לבנות בצורה הזאת, אוקיי? ונתנה לו הקלות מסוימות בבנייה, ויש עוד מתוכננת גם המשך של הבנייה. כלומר, אין פה שום דבר מקרי, זה לא דרך הטבע, זו מדיניות מאוד מכוונת, ולכן אנחנו כתושבים, כשבא ראש העיר ואומר מי שיקר לו ביפו שיעבור מי שיקר לו במרכז תל אביב שיעבור ליפו, ומי שיקר לו ביפו שיעבור לתקווה, ומי שיקר לו בתקווה שילך ללוד ורמלה. אז אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, באמת אחת הטענות של הציבור הערבי ביפו זה שבעצם אין לו אופציות בסביבה, ואני רוצה לשאול למה בעצם ערבים מיפו לא יכולים, אם הצורך הכלכלי מכתיב את זה, לעבור לבת ים, או לפלורנטין, או לשכונת התקווה. כי מה קורה אז? מי מדיר אתכם משם? ומה התגובה של הרשויות במקרים כאלה? ככה. אז קודם כל, אני אתחיל ואגיד שאני נגד המעברים האלה. אני לא חושבת, לא רק בגלל שאנחנו ערבים, אנחנו רוצים לגור ביפו. אני חושבת שגם דיברו פה במושב שלפניי. יש פה כאילו איזושהי עיקרון, רמה של עיקרון, רמה ערכית, שאנשים שנולדים במקום מסוים רוצים להמשיך, מרגישים השתייכות, מרגישים שייכות למקום הזה, רוצים להמשיך לגור בו ולעבוד בו ולגדל שם את המשפחה שלהם, אז זכותם להיות שם. השינויים הכלכליים, שוב, זה בחירה של השלטונות המקומיים. הניוד הזה של האוכלוסייה זה לא הדרך היחידה האפשרית, אפשר למצוא גם דרכים אחרות. עכשיו, מבחינת, אם אני מבינה לאן אתה מכוון בשאלה שלך, אז ספציפית לאוכלוסייה הערבית, נניחה שגם לאתיופית, אנחנו מודרים גם על ידי הרוב, קבוצת הרוב בעצם, קבוצת הרוב היהודי הלבן, אני אגיד, אל תסכלו אותי, מפלה אותנו בעצם לרעה. והשנה או השנתיים האחרונות היו מלאות בדוגמאות פומביות של זה, שבעצם חשפו את מה שהולך ומה שקורה כבר כל השנים בעצם בישראל. אני אזכיר את מכתב הרבנים שיצא בכל מיני ערים, אני אזכיר הפגנות שהתקיימו פה בבת ים, שקוראות לנשים יהודיות לא לקיים יחסים רומנטיים או אחרים עם בני מיעוטים, הכוונה עם ערבים. כלומר, יש פה הגזענות שקיימת בחברה הישראלית, היא משפיעה גם על איפה אנחנו יכולים לגור או לא לגור. אני כצעירה פלסטינית... ראש העיר יכול לכוון בדבר כזה, לשלוט בדבר כזה? בהחלט. לעזור בדבר כזה? בהחלט. בהחלט. הרבנים שהוציאו את המכתב זה רבנים שמקבלים משכורות מהמדינה. מה זאת אומרת? זה לא... אני מדבר יותר על המקרה של בת ים, למשל. לא, עכשיו, במקרה של בת ים, האמת שראש העיר התייחס להפגנה הזאת ואמר, בת ים היא עיר שמקבלת את כולם, ועל זה אני מאוד מכבדת אותו, וזה לא שמענו התייחסות כזאת מראשי ערים אחרות. בהחלט, זה אמירה שמיועדת לקהילה ואומרת לקהילה, אני, כמי שבחרתם בו, זה הקו שלי, ואני מתנגד לקו הגזעני הזה. עכשיו,
מישהו פעם בהרצאה שמעתי, תל אביב, שתמיד רוצה להשוות את עצמה או להידמות לערים הגדולות האחרות בעולם, כן? לכל הערים במערב. העיר היחידה בעולם המערבי שאין בה ערבים. בניו יורק יש ערבים, בלונדון יש ערבים, בברלין יש ערבים, בכל מקום בעולם יש ערבים, ובאחוזים הולכים וגדלים, חוץ מבתל אביב. זה העיר שהכי מדירה ערבים בכל העולם, ואני לא מתייחסת ליפו בתור חלק מתל אביב, ותרשו לי לא לעשות את זה, ואני לא מתייחסת גם ל-200 סטודנטים ערבים שגרים ברמת אביב ליד האוניברסיטה. אז בעצם יש פה, אי אפשר להגיד, זה יד המקרה. זה הכל כלים של מדיניות. אוקיי, תודה, הנה. חיל פליישמן, בעל טור בוויינט יהדות, כותב על יחס החילונים אליו כחרדי שגר בתל אביב, נכון? איפה? הייתי גר בתל אביב. זהו? פרשת? אפשר לדבר על זה. איפה גרת בתל אביב? גרתי בדיזנגוף פינת באזל. ועכשיו? במשך כשנה, היום אני גר בבני ברק. מה אתה אומר? אוקיי. האמת שאני מצטער לשמוע. אני רוצה להקריא קטע מאחד הטורים שלך. תל אביב עבורי זה להישאל כמעט מדי יום על ידי השכנים, העוברים ושבים, אם אני מירושלים או מבני ברק. תל אביב עבורי זה לשאול את בעל דוכן השווארמה אם יש כאן תעודת כשרות, ואז הוא עונה שהמוצרים כשרים, ומורה באצבעו לעבר תמונות הרבנים התלויים על הקירות, שהנה הם המשגיחים. ובאותו רגע אני נזכר בבדיחת הפולקלור החרדית הידועה, ורוצה לענות לו שאם היית אתה תלוי וממוסגר על הקיר, והרבנים היו מוכרים את השווארמה, הייתי אוכל כאן. תל אביב עבורי זה היום המעציב של רצח רבין, שאני הולך לכיכר להזדהות עם האבלים, ואילו הם מגרשים אותי משם בבושת פנים בקריאות רוצח ומוות לדתיים. תל אביב עבורי זה לנסות להשכיר דירה בצפון תל אביב, שאמורה להיות שכונה של פלורליסטים, ולמרות שאני הייתי הראשון מבין 80 הפונים להתעכל בתשובה, נתקלתי בתשובה המזעזעת והמדהימה, אנחנו לא משכירים לחרדים. העיר אכן פלורליסטית, אך לפלורליסטים בלבד. העיר אכן סובלנית, אך רק למי שמיישרים איתה קו וקוד לבוש. טוב, אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם. כן. החוויה התל אביבית שלי עדיין מתמשכת, כי אני רוב הזמן אני עושה בתל אביב. כרגע אני מתעסק בסדרות טלוויזיה, מה שבאמת מכניס אותי לתוך ההוויה והארדקור מאוד מאוד תל אביבי. אני חושב שהדבר הזה נובע, יש גם סיבות אמיתיות שנוגעות באמת לדיור שאני אוכל לגוע בהן תכף, ואני חושב שהסיבה העיקרית זה בורות, בורות. וכאן אנחנו התכנסנו לנושא של הדיור, אנשים פשוט לא מכירים, אנחנו עם השנים, אני גדלתי ברחובות בשכונה מעורבת של דתיים וחילונים, היו לי, שיחקנו בחצר, אני וחבריי הלא דתיים, בחמש וחצי הייתי מתגנב אליהם הביתה לסלון לראות את הצ'ומפי ונט שממש היה שם בטלוויזיה, כי לא הייתה לנו טלוויזיה. ואני חושב שזה משהו ששייך לעבר לצערי. היום אנחנו חיים בגטרות. הבעיה שלי עם תל אביב, שזה עיר שאני, כמו שאמרתי, שאני אוהב אותה, ואני מוכן תכף לגעת בנקודה שניסיתי גם לקח לי בערך 4 חודשים עד שמצאתי את הדירה, כי קיבלתי, נתקלתי בתשובות האלה. ממש ככה, ראו אותך, ראו אותי, ראו את הלוק שלך. היו כאלה שאמרו שהתחמקו, היו כאלה שאמרו, תשמע, בואו קחו אותי הצידה, תשמע, אתה נראה מאוד נחמד, אבל אתה לא נראה לי שאתה תשתלב כאן, כי אני רוצה להגיד לך שאני לא מתעלם ואני לא עיוור גם לבורות וגם לשנאת החרדים שיש בציבור החילוני, אבל דווקא מרכז תל אביב, אני גר במרכז תל אביב בבית דירות ישן, והשכן שלי מלמטה, הוועד הבית, הוא חרדי, משפחה, יש שם קהילה גדולה מאוד, נראה לי שהם חיים נהדר. אגב, ואני חי נהדר איתם, הכל בסדר. לא, השאלה היא מצוינת, ואני אענה לך. אנחנו גם רואים, גם בשנקין, הרי יש קהילה של חסידי גור. אני, הנקודה התל אביבית שלי, זה שלא להביט על הכיפה שלי. זאת אומרת, אני רוצה ללכת לבית כנסת, ואין לי בעיה אם אין את הנוסח בדיוק שאין לי בדיוק את הקהילה שלי, אין לי בעיה להתהלך 20 דקות לבית הכנסת, אבל נוח לי, אני רוצה גם לשבת בבתי קפה וגם ללכת לתיאטרון, אני לא רוצה שיסתכלו לי על הכיפה. אני שלם עם הכיפה, טוב לי איתה, אני לא עושה חיסון להבין מה הייתי רוצה לבחור בדרך אחרת, הייתי בוחר, אף אחד לא כופה עליי,
אבל אני רוצה לחיות את האורח חיים שלי לא כדתי בתל אביב, אני רוצה להיות תל אביב. ואת החוויה הזאת לא נתנו לי. אתה אומר שאנחנו מקבלים אתכם כל עוד אתם בענייני הבית כנסת שלכם והחיים הקהילתיים החרדיים שלכם, אבל ברגע שאתה רוצה להיות, לחיות גם את החיים שלנו, אז פתאום הכל משתנה? כן, עכשיו אני, החוויה שלי היא, שוב, היא חוויה, אתה מכיר, לא, בטח כל חרדי מכיר את זה, חוץ מהחרדי הזה שירק, חוץ מהחרדי היורק בבית שמש, אבל חרדים בדרך כלל מכירים את הדבר הזה של, וואלה, אתה חרדי, אבל אתה נחמד. אתה בסדר, ואתה נתקל בזה יום יום, ואני קורא בעצם לכל אדם שלא דתי, אני לא אוהב לקרוא חילוני, אמץ חרדי, תמצא לך את החרדי, תחפש, יש, תפתח את העיניים, תמצא, יש היום אתרי אינטרנט חרדיים, יש שם שיח דמוקרטי, ויש שם כל מגוון הדעות, כל בוקר אתה גולל. מה אתר הכי מומלץ? יש כיכר השבת, יש בחדרי חרדים, אני לא מקבל בהם מניות, אני לא כותב שם, אבל לפתוח כל בוקר ולראות מה קורה שם, מה באמת השיח, לחיות את החיים האלה, וזה שוב בתוך עכשיו, אני יכול להבין, אני יכול לספר לך גם, אני החוויה שלי הבני ברקית, אני כאחד שמגיע מבית חרדי והאורך החיים שלי דתי, אני יכול לספר לך שעד לפני, עד שהגעתי לבני ברק, היום אני גר באזור, וזו כמובן, באידיאולוגיה שלי אני גר באזור שהוא באזור צדדי, גבול רמת גן בני ברק, שהוא פתוח, הכבישים פתוחים בשבת, אבל החוויה הבני ברקית שלי, אני לא הייתי נכנס, לא הייתי נכנס לעיר הזאת. זה מאוד הפחיד אותי, גם אותי זה הפחיד. זאת אומרת, אני יכול להבין. אני אמרתי בני ברק, אני לא מסתובב שם, מה זה אגב? וגר בירושלים בעיר מעורבת וגר... אז זהו, אגב זה, בוא ניקח את זה באמת לעניין המגורים והדיור. תראה, בראייה החילונית יש פה חוסר סימטריה מובהק. אתה יכול לבוא לגור בתל אביב ולחיות כמו כולם, אני לא יכול ללכת לגור באלעד. אין לי מה לחפש שם, לא מבחינת חינוך, לא מבחינת... לא, יקבלו אותי, זאת אומרת, זה יהיה הרבה יותר בעייתי אולי מאיך שקיבלו אותך בתל אביב. אז החילונים אומרים לעצמם, אם הם יכולים להסתגר בגטאות ועוד מקבלים תנאים משופרים מהממשלה ועוד וכן הלאה וכן הלאה, ודירות בזול, אז גם לנו מותר. קודם כל, השאלה היא מעולה, אבל התשובה היא לכך היא מאוד פשוטה. קודם כל, אני בהחלט נגד להסתגר בגטאות, אבל אפשר להבין מהיכן זה מגיע. זה מגיע מצרכים שהציבור החרדי גילו שיש להם צרכים מיוחדים, דברים שהם לא... פסת סוכה, בניינים נמוכי קומה, שבת, מעלית שבת, לא המציאו פטנט חוץ מעלית שבת, שזה פטנט לא נוח. יש להם את הצרכים המסוימים שלהם, הם אוהבים להתבדל, נכון שהחרדים אוהבים להתבדל בגטאות, אבל אני חושב שמי שנפגע, נכון שזה מאוד נוח ומאוד נעים להתסגר בתוך החברה שלך, מי שנפגע העיקרי מהגטאות האלה והמסגירות הזאת זה החרדים עצמם, וכמובן כל הציבור הכללי שלא מכיר את החרדים, וזה מאוד מפחיד אותם. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. מירב טלר, מנהלת דיור בקהילה לאנשים מוגבלות נפשית בקריאת חיים, לא היה לכם פשוט שם, חטפתם מקלחת של התנגדות, אני זוכר את היו פרסומים במהלך המאבק עצמו, אני זוכר חלק מהם, שלט גדול נתלה ליד המוסד שאת מנהלת שמספק דיור בקהילה לאנשים מוגבלות, נכתבו בענק לא רוצים נכי נפש בקריית חיים, התושבים הריצו עצומה, הצילו את ילדי קריית חיים, ראש העיר לא בדיוק היה בעדכם, תני לנו קצת מהמציאות הזאת. קודם כל אני מנהלת לא רק בקריית חיים, אני מנהלת את חברת עתיד חדש, שהיא חברה לשיקום מפגעי נפש, והבעיה היא לא רק בקריית חיים, היא אכן קיימת גם בקריית אתא. בקריית חיים התפרסמנו, ויותר מזה, העצומות שהיו כנגדנו זה פדופילים, אנסים, נרקומנים, ושיתפו את כל הקהילה להצביע נגדנו, עשו עצומות, עשו הפגנות, תלו שלטים, וכבר חבר'ה גרים שם. מתחת לחלון שלהם עשו הפגנה על מנת שהם יצאו משם, בהחלט היה מאוד מאוד לא נעים. אתה שומע את הדברים פה, ואני חושבת שהדבר המשותף לכולם זה הפחד מהשוני, הפחד מהשונה. החבר'ה שלנו לא מזיקים לאף אחד, זה חבר'ה שאמורים לגור בקהילה, הם כמובן לא שום דבר ממה שדיברו עליהם.
חבר'ה מקסימים, עדינים, הלוואי... כלומר, אפילו לא היה מקרה אחד סמלי שיכלו להתעלות בו ולהגיד... לגמרי לא, לא היה שום מקרה. איך ששמעו שאנחנו נכנסנו ועברנו לשם, אני יכולה להגיד לך יותר מזה, בקריית חיים, בקריית אתא, אמר לי מהנדס העירייה, מה הכנס לי את הבררה הזאת במרכז העיר? בלי להתבייש, כאילו, עברנו מקריית אתא ממקום צדדי, עברנו לבניין חדש, למרכז העיר, והיה לו מאוד קשה עם זה. מה פתאום נפגעי הנפש צריכים לבוא ולגור במרכז העיר? אותו דבר רחוב החיילת, שזה רחוב בקריית חיים, רחוב מרכזי, קשה להם לחשוב על זה שגם לחבר'ה שלנו מותר איכות חיים, מותר להם לגור במרכז, במקום שנעים להם וטוב להם. עכשיו, כל זה הוא שמבחינה, מבחינת התהליך השיקומי, המדיניות היא דווקא לשלב אותם בקהילה ובחיים הרגילים וכן הלאה וכן הלאה, ואלה כל ההמלצות. עכשיו, ההתנגדות היא באה מהרחוב, מהאנשים, מהרשות המקומית, ממדיניות ממשלתית, מאיפה זה מגיע? אני חושבת שזה מגיע מוועד השכונה, מוועד שכונת קריית חיים. הדיירים, אני אישית נתתי לשכנים שלנו את מספר הטלפון שלי, אישית. אם יהיה לכם איזשהו בעיה, תתקשרו. בהתחלה היו מספר טלפונים קלים ולאט לאט ככה, אני חושבת שדווקא היה יכולת מעניין עם אותו בחור שאני הייתי איתו בקשר, היה מגיע לפה ומדבר ומספר את התהליך שהוא עבר מהפחד ולראות שבאמת השכנים שלו מאוד נחמדים. אני חושבת שזה ועדי הפעולה של קריית חיים. כל פעם שוועד הקהילה של קריית חיים מדבר עם ראש העיר, אז ראש העיר מרים אליי טלפון ומתחיל, יוצא עד היום, רק לפני שבועיים יצא מכתב על זה שאנחנו בונים בחנייה מגרש משחקים לזוי, שום דבר חוץ ממכוניות אין, פשוט להציג. ראש העיר באופן קונסיסטנטי, אבל בעצם היה שותף להתנגדות. הוא צוטט בתקשורת כאומר, יש לי בעיה עם הריכוז של דירות לנכי נפש בקריית חיים, העמותות לא מתחשבות ברצונות העירייה ויוצרות עומס על התושבים. עכשיו, בנוסף לזה, גם היום בעצם יש תהליך חקיקה, במסגרת תהליכי חקיקה שיעביר את הסמכות לרשות המקומית להיות ריבונית להחליט האם מוסד לפגועי נפש ישולב בקהילה או לא. וזה נורא ואיום, אבל רגע, ראש העיר קודם כל לא אמר נכון, פשוט לא אמר נכון. בקריית חיים, אני לא חושבת שצריך לספור בכלל, אבל בקריית חיים יש אך ורק הוסטל אחד לנפגעי נפש, וזה 30 הדיירים שגרים ברחוב החיילת 10, הבניין המדובר, אין שום הוסטל נוסף לנפגעי נפש בקריית חיים. זה לא שאלפי דירות נתפסו. ממש לא, ממש לא אלפי דירות, ו-30 דיירים בלבד בכל קריית חיים. אני חושבת שזה יהיה נורא והיום, ממש ככה, כאילו איזושהי חזרה לימים עברו, שמהר מאוד הם יחזרו לגטאות חשוכות, אולי לבתי החולים, אולי זו המטרה של כולם, להחזיר אותם לשם, שלא יראו את השונה בעיניים. אני חושבת שאם יתנו, החוק הזה יעבור, זה יהיה זמן קצר מאוד שראש העיר יוכל גם להחליט אם יגורו אתיופים, אם יגורו חרדים, אם יגורו הערבים או חילונים, וגם חילונים. כי אוקיי, אז בבני ברק יחליטו שאסור לגור חילונים, בביתר עילית יחליטו שאסור לגור חילונים. זאת אומרת, זה משהו שיכול לתפוס לכולנו. אני חושבת שנפגעי הנפש הם אנשים מקסימים וטובים, אי אפשר לעשות איפה ואיפה, וזה גם לא נכון, זה לא יקרה. אגב, בהנחה שנניח כל ראשי הרשויות המקומיות יסרבו לקבל מוסד לשיקום פגועי נפש בתחומה, מה יקרה? זה מה שהם רוצים, להחזיר אותנו לבית חולים. חשבתי שיתחילו להקים מוסדות על הירח, אוקיי. לא, אנחנו נחזור לבית חולים. זה מה שהם רוצים, אנחנו היינו שם במשך שנים, הרפואה... זה סוג של דיור ציבורי. משה, תודה, משה כהן. פעיל חברתי, נציג מעל בת ים, חבר בפורום הפריפריה. במהלך המחאה עלתה דרישה ברורה לחידוש הדיור הציבורי, סיוע לשכבות מעוטות הכנסה, אחרי שהדיור הציבורי, זה כבר דיברנו על זה במהלך אחר הצהריים, קוצץ ויובש. יש כאלה, חלק מראשי הערים מתנגדים לדיור ציבורי, בין השאר בגלל הניסיון הרע מהעבר, שבו שכונות שבהם היה ריבוי של דירות ציבוריות ושל בניינים עם דיור ציבורי הפכו לסלאמס, הפכו לשכונות מצוקה. איך אתה רואה את זה? אוקיי, לפני שאני אתחיל עם הדברים, קודם כל אני נציג מעל בת ים ונציג של פורום פריפריה, ואני אתחיל עם זה שמי שלא יודע יש מעל בבת ים, ויש אנשים שנמצאים שם קרוב לחצי שנה. כמה אנשים? 8 אנשים כרגע, היו משפחות, עשינו סידור שהמשפחות האלה עם הילדים יפונו לבתים דרך שכיריות שקיבלנו
זה כרגע לא משנה, יש שם 8 אנשים שנמצאים שם, ישנים, אנשים עובדים כמובן, שקשה להם מה לעשות, אפילו לא לחשוב על קורת גג, הסחירויות, זה הקושי. קורת גג זה רחוק מאיתנו כרגע. וזהו, הייתי חייב להעלות את הנושא הזה, למה זה נושא כאוב לפני כל הדברים החשובים, החשובים האלה, זה הדבר הכי חשוב וקרוב לליבי. יש פה אנשים שנמצאים במאה, נמצאים פה כרגע, ואני חייב להעלות את הנושא הזה, חברה. זה ממש בלתי אפשרי, העניין הזה שאנשים זורקים ברחוב כבר חצי שנה. חצי שנה אנשים זרוקים ברחוב, זה ללכת לדאוג להם לאוכל, זה משהו מטורף, זה ללכת לעמותות ולרוץ אחרי העניין הזה, זה דבר שחייב לעלות על סדר היום, ואנחנו מעלים אותו על סדר היום, אם זה גוש פורום הפריפריה. והשאלה שלך, במהלך המחאה עלתה הדרישה לדיור ציבורי? לא, זה עלתה הדרישה לדיור בר השגה. אנחנו אנשי הפריפריה, העלינו את העניין, של העניין של הדיור הציבורי. וזהו, ואתה יודע מה? כן ישרו קו איתנו, אני מאוד מקווה שישרו קו איתנו אלה שהתחילו מהעניין של הדיור בר השגה, כרגע הם יושבים איתנו עם הגוש פורום הפריפריה, חבר'ה נחמדים שכן רוצים ליישר קו, וכן אנחנו נפגשים עם, אני נפגשתי בכל אופן עם שר השיכון מר אטיאס, שיש לי הרבה דברים ואני לא אגיד מה אני חושב עליו, שהוא לא רואה את האנשים החלשים. האנשים החלשים שכן ישבנו והוא אמר שתוך חודשיים כל המעלים בארץ יפונו. יפונו, אבל עם סידור, כן? לא יפונו ויזרקו מהאוהל לרחוב. זה מה שקורה היום. שמהאוהלים זורקים אותם לספסלים ול... לחדרי מדרגות, זה מה שקרה עד עכשיו, ואוטוטו עוד שבוע ימים גם מעל התקווה. מעל התקווה הולך להיזרק עם משפחות וילדים, הולך להיזרק עוד שבוע ימים לרחוב, ואין את הסידור הזה. אין את הסידור ואין מי שישמע את האנשים האלה, ואנחנו זועקים ומתחננים. מתחננים, ממש מתחננים בשביל האנשים האלה שקשה להם לצאת לרחובות ולזעוק, זה מה שאנחנו עושים. הולכים ועושים הפגנות ועולים לכנסת ויש לנו שדולה בכנסת, כל הדברים האלה לא מזיזים, אנחנו פשוט נמצאים במצב של כביכול חוסר אונים. זהו, הייתי חייב להעלות את זה, אני מצטער. טוב שאלה. זה דבר שמאוד חשוב וקרוב לליבי, ואני הנציג שם, זה פשוט דברים שעומדים לי. אני לא רציתי להגיע, באמת שלא רציתי להגיע לדיון הזה, אבל אמרו לי משה, חשוב מאוד שתגיע ותעלה את הבעיה הזאת. בוא נראה, היינו לחידוש הדיור הציבורי. אוקיי, הסיוע נרחב לשכבות המעוטות ההכנסה אחרי שנים של תקציב של דיור ציבורי שקוצץ ביובש. שני עשורים לא היה בנייה של דיור ציבורי, ואנחנו יודעים את זה שיש בעיה של הדיור הציבורי. ואתה יודע מה, בבת ים כן יש דירות פנויות. יש דירות פנויות שאם רוצים לפנות את המעל, מפנים אותם אתמול. ולמה זה לא קורה? למה... אומרים שיש הרבה אנשים שמחכים לדירות האלה. הדירות האלה, אביב, 3 שנים פנויות. בדיקה שלנו. דירות של הדיור הציבורי? של הדיור הציבורי, כן. כמובן, בטח, של הדיור הציבורי, לא פרטי. הכל בדיקה שלנו, שאנחנו עשינו... אבל למה הן עומדות ריקות, אתה יודע? למה הן עומדות ריקות? הם אומרים שיש אנשים שיש להם קדימות, אבל אין שום דבר שקורה בפועל. אנשים מחכים, אצלי במעל למשל, יש לי מישהו ש10 שנים יש לו זכאות, 8 שנים, ושום דבר לא קורה. ויש דירות פנויות, פשוט עשינו עבודה ליד הבית, איפה שאני גר, יש 6 דירות כאלה. שאפשר לעשות את זה אוטוטו. זה רק איפה שאני גר, כן? כמובן. יש דירות בבת ים, המון דירות שהעניין הזה פשוט לא מוצאים אותו לפועל, ואני לא יודע, אני ישבתי עם ראש עיריית בת ים, שהוא כן רוצה להזיז. יש לי פגישה איתו יום רביעי הזה, עם נציג של עמידר שהם רוצים לבוא ולבדוק איך עושים את העניין הזה. ויש אנשים שהם לא, אין להם זכאות.
אבל יש בעיה, יש בעיה שהם זרוקים כרגע במעלים, ויש את העניין הזה שהם, שאפשר, יש עניין שכן אפשר להוציא אותם מהמקום הזה, מהאוהלים, ולסדר להם את העניין של הדיור הציבורי. ביום רביעי זה הולך לעלות, עולה לדיון, ונראה עד אז. אמרת שנפגשת עם שלומי לחיאני, הוא היה פה, ראיתי אותו פה. אם אתה ראש עיריית בת ים, מה השלושה הדברים שאתה עושה כדי לפתור את הבעיות שאתה מדבר עליהם? או שזה בכלל ברמה ממשלתית, כמו שראשי הערים טוענים בתוקף לתקופה האחרונה? לא, לא, באמת זה לא, לא צריך להיות ראש עיר, ולא צריך להיות פשוט אזרח שקלול למצוקות האלה, ולהבין שקודם כל בנייה של דיור ציבורי, כל פרויקט שנבנה, אם זה 15% דיור ציבורי, 15% דיור בר השגה, זה אומרים שזה עלה, עלה, ואנחנו מחכים כל כך הרבה שנים ששום דבר לא יצא מזה. וכשישבנו, דיברנו איתו, אז הוא אמר, כן, יש מבנים שכונות שנבנות, ובעוד 4 שנים, בעוד 4 שנים, אז כן יאכלסו אנשים. ובינתיים, ב4 שנים האלה, אנשים יזרקו ברחובות, במקרה הטוב באוהל, כן? אוטוטו יש פינויים, גם אוהלים לא בספסלים, יעקרו את הספסלים שאנשים ישנו עליהם, ועוד מעט נתחיל לבנות סוכות על עצים, כנראה ששם יהיה להם קשה לעלות. ואתה יודע, זה מצחיק, אבל בתכלס, שאתה רואה את האנשים האלה, איך הם חיים, בקור הזה ובגשמים, אז בא לך לבכות, למה אני מרים, מקבל טלפונים בשעה 2 לפנות בוקר, כמו שיש הצפה במעלה, אנחנו לא יכולים לצאת מהמעל. ועכשיו אתה... אתה מגיע לשם, אבל אתה לא מאמין שכאלה דברים קורים. אתה לא מאמין שאנשים ישנים בכזה מקום. קור כלבים, יש פה מישהי שאמרה, היא לא יכולה לצאת לחצר. אנשים שם נמצאים במצב ש... חלאס, צריכים להתעורר, יאללה, לעזאזל. זה נגיד ולא היה, לא היה, אז בסדר. אז נחכה שנה, שנתיים שיבנו, ובינתיים יסדרו להם שכירות. אבל יש מקומות, לעזאזל. יש דירות תמויות, תאכלסו אותם. תאכלסו, שר השיכון, ישבנו איתו ואמר, משה, תוך חודשיים אין מעלים. ואני מדבר איתך לפני 4 חודשים. שידאגו לאנשים האלה. זה בעיה, זה בעיה, יש פה אנשים, זה בני אדם, זה לא מספרים, הם מדברים על מספרים, כל הזמן מדברים על מספרים, פה זה בני אדם. משה, תודה. עמליה סיטון, פעילה חברתית בשכונת שפירה, דרום תל אביב, היום שכונת שפירה זה כבר מרכז נחשב, לא? השתנה מעמד. בחודשים, יש פרויקט שעיריית תל אביב מקדמת ומתגאה בו שאומר דיור בר השגה למכירה עבור מי שאין לו דירה ומרוויח עד 14,000 שקל בחודש. בשכונת שפירה, נכון? זה ממש בשכונה. גם יוצא יחידה קרבית? לא ידעתי. או שזה רק לטייסים בדימוס. אתם טוענים שהתנאים של הפרויקט לא מתאימים בכלל לכיס של רוב תושבי השכונה. עכשיו, העירייה אומרת, זה פרויקט איכותי, אני אביא ככה צעירים איכותיים שאין להם מספיק לגור במקומות, לקנות דירות במקומות יותר, שבהם הנדלן יותר יקר, הם יחזקו את השכונה, הם יקנו בחנויות שלה, הם יאכלו במסעדות שלה, הם יחזקו את בתי הספר שלה, מה רע? כמו שאתה מציג את זה, זה יופי, אבל זה עיריית תל אביב לקחה על עצמה משימה מאוד, מאוד בעייתית באצטלה של לבוא ולהציל את השכונה שלנו ולהגיד שכונת מצוקה שיש בה אנשים עם מעמד סוציו-אקונומי נמוך, אנחנו לבוא ונכניס קהילה חזקה. התהליך הזה קורה, הוא קורה ביפו, הוא קרה בנווה צדק, ששום צדק דרך אגב לא היה שם. הוא קורה בשכונות הדרום, הוא קורה ביד אליהו, הוא קורה בכל מקום בדרום העיר. מה שקרה בשנים האחרונות, שכל אוכלוסיית המרכז במחאה האחרונה הוציאה את עצמה החוצה להגיד אין לנו יותר, נגמרו לנו החסכונות, הם נאלצים לבוא לגור אצלנו. אנחנו נאלצים לבוא לגור בבת ים. אני בכוונה אומרת בת ים, כי אנחנו נולדנו בתל אביב. אני נולדתי בשכונת שפירה. אני כמו... רוצה להמשיך לגור בשכונת שפירה, זו עיר ילדותי, זו שכונת ילדותי, ואני רוצה לממש את הזכות הזו. זה הבית שלי. ועיריית תל אביב אומרת לי היום, זאת אומרת, היא אמרה לי כשהייתי ילדה,
אנחנו נסליל אותך לאן שהוא, שלא תצליחי בחיים לגור בעיר הזו. אנחנו לא ניתן לך תיכון עיוני ברמה גבוהה, אנחנו לא נהפוך אותך להיות משכילה. ובסוף, כשתגיעי לגיל 30 ותצטרכי להקים בית בעיר הזו, אז אנחנו גם לא נאפשר לך לקנות פה דירה לעולם. זה המסר, זה המסר לאורך כל השנים. ואנחנו מתמודדים עם אוכלוסיות חזקות שמגיעות לשכונת שפירה. עכשיו, זה תהליך טבעי שקורה, וזה קורה ואין מה לעשות עם זה. כי אם לאדם שאין כסף ממרכז העיר הוא רוצה לבוא לקנות בית בשכונת שפירה, תפאדל, אני לא אבוא ואגיד לו, תעל תגור פה. אבל כשעיריית תל אביב לוקחת על עצמה את השרביט ואומרת, אני עכשיו יארגן את המסלול הזה, אני אנתב אותו בצורה כזו שאתם לא תוכלו להיות חלק מהפרויקט, כי מי מרוויח בשכונת שפירה 14,500 שקל, או ברף מינימום 12,600? לא מגיעים למקומות האלה. אנחנו אנשים, אנחנו עניים. אני לא מתבייש להגיד, אנחנו לא מרוויחים הרבה, אנחנו מרוויחים מעט, ואנחנו אנשים עובדים כמו, כמה, 70% מהעם הזה שחי במדינה הזו? לא מגיעים למשכורות האלה. לא יכול להיות שיבואו ויגידו לנו, אתם אוכלוסייה חלשה, תגידו, אתם אוכלוסייה מוחלשת, אתם אוכלוסייה שהחלשנו, אנחנו לא רוצים אתכם כאן, אנחנו רוצים להפוך את תל אביב לשכונה, לעיר לבנה, לעיר שיש בה משאבים, לעיר שתתמודד עם ערי העולם. אין בזה שום צדק חברתי, אין בזה שום מידה טובה, בעיקר אין בזה, וזה מאוד מצער אותנו. טוב, אחד הנושאים שהשכונה שלכם מתחככת איתו וחיה אותו יום יום, זה נושא, כמו שנהוג לכנות, מסתננים, מכל הסוגים ומכל המניעים. את שותפה גם ביוזמה, אני מבין, של ניסיון להפוך את המרחב הציבורי, גם ניסיון של היכרות הדדית וגם ניסיון להפוך את המרחב הציבורי בשכונה למקום שכולם יוכלו לחיות איתו קצת יותר בנוחות. א', נשמח אם במילה שתיים תתארי מה אתם עושים. תראי, רון חולדאי אומר, ופורמלית גם בצדק, שזה נושא לאומי. זאת אומרת, זה נושא שממשלת ישראל צריכה להתמודד איתו, כי כשנוחתים, כמה זה היום בתל אביב? 40,000, 30,000? 40,000 זה גדל מיום. סטיל קאונטינג, מה שנקרא. 40,000, שזה בעצם עיר קטנה בתוך העיר של מהגרים, שוב, מכל מיני סוגים ומכל מיני מניעים, לעיר אין יכולת לטפל בזה ולהתמודד עם זה. אז האם יש לה לטענתך? אבל נתחיל קודם ממה אתם כן עושים. קודם כל יש לה, והיא הוכיחה שיש לה. יש לה דרכים לעזור לנו. אנחנו גילינו שבגינה, בגן הציבורי היחיד שיש בשכונת שפירה, גן שנאבקו עליו, זה לא מובן מאליו שיש בדרום העיר איזשהו גן ככה יפה. זה לוקח שנים עד שהעירייה מחליטה לשתול דשא, להקים עצים. בקיצור, לגן הזה התחילו להגיע אנשים פליטים חסרי בית שישנו שם בלילה. עכשיו, כשבן אדם מתעורר בבוקר, הוא בן אדם, כולנו הולכים לשירותים, זה הפך להיות גם סוג של בית שימוש. אנחנו הגענו עם הילדים שלנו בשעות הצהריים וגילינו שהריח השתן והצואה הוא בלתי נסבל. הכל הפך להיות מן מקום, מן מפגם תברואתי שלא כל כך ידענו מה לעשות איתו. החלטנו לשנס מותניים וכינסנו את ארגוני הפליטים המקומיים של השכונה יחד עם תושבים בשכונה, והתחלנו להיפגש בגן ביחד ולדבר ולהבין ולהסביר שאף אחד לא כועס על אף אחד. אם יש כעס במקום הזה, זה לא כלפי פליטים. בשכונת שפירה רוב האנשים לא שונאים פליטים, הם מרגישים מצוקה בגלל המצב. וקרה דבר מופלא, תוך 3 שבועות הגינה הזו הפכה להיות, אפילו מר דמודינה שעל שמו קרויה הגינה לא האמין שככה יכולה להיות. ריח בוסם יצא ממנה, הגדרות בגנים הורמו גבוה, שכבר אי אפשר לקפוץ פנימה ולעשות מקלחת בתוך הגן. זה מה שהפליטים היו עושים, כי אין להם איפה להתרחץ. היה איזשהו שינוי, ניקו את הגן בבוקר, בצהריים ובערב. מי ניקה? העירייה הבינה שהיא צריכה
שכשיש עומס על התשתיות וכשאין לאנשים איפה לגור, אז העירייה הבינה שאם היא תושיט יד ותשקיע במשאבים, מה שהיא לא תרחה לעשות קודם, לנקות את הגנים, לטפל. אז הדברים יראו אחרת, ובאמת היום בדמודינה הגינה עובדת. אנחנו ניסינו לדבר עם הארגונים, אנחנו צריך להבין, יוצאים מדרום תל אביב קולות מאוד רעים לגבי הפליטים, וריח של גזענות, ואני גם יכולה להבין, יש עם זה בעיות, אנחנו מרגישים את זה. אני צריכה כל בוקר להתמודד עם בעיה מוסרית של אדם שישן ליד הבית שלי, ואני אומרת, להכניס אותו פנימה, להוציא, מה לעשות עם זה? קור כלבים בחוץ, מה עושים עם הדבר הזה? בן אדם ישן בחוץ, הוא לא חתול. איפה, אנחנו בני אדם. וההתמודדות המוסרית הזו היא יומיומית, הבסיס יומיומית, זה פשוט קשה. עכשיו, כנראה שזה נהיה כבר פריבילגיה להתמודד עם בעיות מוסריות, אבל זה המצב. אני לא יודעת אם אני כל חריג בשכונת שפירא. אני חושבת שיש עוד אנשים שמרגישים כמו אני, שהכעס הוא באמת כלפי הבעיה המדינית. אני חושבת שעיריית תל אביב, אם היא תיתן מענה, תיתן מענה לעניין אפילו של התשתיות. תבינו, 40,000 איש פתאום נוחתים לך באמצע היום וממלאים לך את השכונה, זה המון, זה כמות גדולה. הביופים אפילו לא יכולים לעמוד בעומס הזה. עכשיו, צריך להבין את זה. אין לנו ספסל ברחוב לשבת עליו, כי יושבים עליו כל הזמן. כמות גדולה של אנשים, וצריך לתת פה מענה. וזאת הדרישה שלנו מהעירייה. אנחנו יודעים שרון חולדאי לא מרוצה מהמצב הזה. אנחנו לא כועסים עליו, לא הוא הביא את הפליטים. אבל אתה יכול לתת פה עזרה, אז תן. פתח את היד. אוקיי, תודה. אני רוצה להפנות שאלה לכולכם, למי מכם שירצה לענות, בראייה כללית, סיכום של כל מה שדיברתם וכל הסיפורים המרתקים שסיפרתם. יש היום הרבה מחקרים, הרבה דעות, הרבה טענות, טענה רווחת שאומרת אפשר לעשות בעולם שכונות עם תמהיל חברתי, עם תמהיל של אוכלוסיות, ממעמדות כלכליים שונים, מעדות שונות, מגזעים שונים, מימים שונים, מדתות שונות, השקפות ואמונות שונות, אבל בישראל מה שעובד בלונדון, בניו יורק, בפריז, במדריד, לא יעבוד. אצלנו זה לא יעבוד, אנחנו ישראלים וזה לא פשוט, אנחנו מפולגים, אנחנו לא רוצים לחיות אחד עם השני, אנחנו רוצים לחיות עם אנשים שדומים לנו. והשאלה בין האופטימיות לפסימיות, בין האמונה או הטענה שזה אפשרי לבין התחושה שאולי בישראל דבר כזה נידון לכישלון והוא באמת שמור לאנשים עם כוונות טובות שעובדים בארגוני זכויות אדם וזכויות אזרח, איך אתם מרגישים את המציאות? שאלה פתוחה לכולכם. כן, גדעון. אני חושב שאם חזרנו אחרי כל כך הרבה שנים של גלות להיות בארץ הזאת, אין מניעה שלא נוכל להיות ביחד. אבל אני חושב שיש איזושהי בעיה בסיסית שמדינת ישראל שהתחילה את דרכה, היא לא נהגה בנושאים חברתיים. מה זה נושאים חברתיים? לעומק. עסקנו בכל מיני צרכים יומיומיים, ביטחון, שבכל זאת אנחנו במזרח התיכון, בזה עסקנו, לא נגענו בנושאים מהותיים, משמעותיים, שאנחנו יכולים באותו בניין, שיעבורו גם מזרחים, גם ערבים, גם אשכנזים, גם דרוזים, גם אתיופים, גם רוסים, בזה לא נגענו. משהו שאני יכול לספר אפילו סיפור אישי שלי, אני גר בירושלים, חיפשתי דירה לקנות ולקחתי מתווך שאני מכיר אותו, ראינו את הדירה, שיצאנו מהדירה, בעלת הדירה שאומרת לו, בוא, אני רוצה לדבר איתך, לשאול אותך. אז המתווך, הוא היה איתי בצבא 3 שנים, היינו ביחד, אז היא אומרת לו, תשמע, אני מאוד אוהבת אותך, אבל לדירה שלי אל תביא לי אתיופים. אני לא רוצה שתביא לי אתיופים, לא אתיופים ולא ערבים. שני האוכלוסיות אני לא רוצה שתביא לי. אז אני שומע את השיחה.
אז אמרתי לו, תראי, אנחנו עוד במצב שאנחנו חייבים לעבוד כדי שהדו-קיום הזה, הדו-קיום הזה, זה אומר בקומה מתחתי תגור משפחה רביעה, קומה מעלי אני, קומה מעלי איזה משפחה חרדית, זה המצב האידיאלי שאנחנו חייבים לשאוף עליו. אם לא עובד, אם זה עובד בלונדון, בצרפת, למה שלא יעבוד פה? אנחנו גם בני אדם, בשר ודם, גם שם בני אדם בשר ודם. השאיפות שלנו, אני חושב שהממסד, אפופו עיריית תל אביב או עיריית ירושלים, אם הם מכוונים את האוכלוסיות החלשות להוציא אותם החוצה, הם לא תורמים לעיר שלי, הם לא כל כך חשובים. אני מעדיף את האנשים המשכילים, אנשים האינטליגנטים. מדינה לא נבנית רק על אנשים משכילים. גם אנשים עניים, גם אנשים פיגועי נפש, הם חלקנו, ניתן לעשות את זה. אנחנו רק צריכים ללמוד, להיות מוכנים להכיר במי שעומד מולי. שאלו את, אני חוזר, הדוגמה הכי טובה בשבילי, שאלו את נלסון מנדלה, מה זה המצב הכי אידיאלי? הוא אמר, שאל אותו שמעון פרס, מה נראה לך המצב הכי אידיאלי כדי שהאמן האנושי יתקיים? טוב, הוא אמר לו, ברגע שלא יבחינו בינך לביני, זה המצב האידיאלי. אנחנו חייבים לשאוף לזה, ניתן, זה אפשרי. אם אני יושן באוהל, קיבוצניק, מאיילת השחר, בצבא 3 שנים, אני לא רואה סיבה שאני לא יכול לעבור באותו בניין במרכז תל אביב. אין לי 4 עיניים. שיתברר בקיץ, באוהלים באמת כולם יכולים להסתדר ביחד. כן, אנה, בבקשה. אז כך, אני רוצה קודם כל להגיד שהמילה תמהיל היא מילה של ארגוני זכויות אדם, והיא מילה בעייתית, ולא צריך להתייחס לאנשים ולקהילות בתור תמהילים. אני רוצה לתת את הדוגמה של... את יודעת אגב מתי המילה תמהיל, אני לפחות זוכר, נכנסה באופן מאוד אגרסיבי לשיח הישראלי, ולפני 20 שנה שהתחיל ערוץ 2, פחות מ-20 שנה, והמעגל של דן שילון, אז היה שם את התמהיל, את הקוקסינל, את הקצין הקרבי, את שר המסחר והתעשייה, כולם, זה היה תמהיל כזה, והיה שחקן כדורגל, שם היה תמהיל גם. אני רוצה לתת דוגמה, הקהילה הערבית בישראל, אנחנו, רוב הקהילה הערבית חיה בנפרד מהקהילה היהודית, היישובים שלנו בגליל ובנגב ובמשולש נפרדים. עכשיו, בתוך היישובים שלנו, אף אחד לא דואג לתמהיל, אבל אנחנו פשוט, יש תמהיל, יש מגוון, יש כל האנשים ששייכים לחברה, כולל הנכים והנכים נפשית, וכולל אלו שהם בצבע כזה ובצבע אחר, וכולל נוצרים ומוסלמים ודרוזים, אנחנו חיים ביחד, כולל עשירים ועניים. יש שכונות יותר עניות, יש שכונות פחות עניות, אבל יש, בגלל התרבות ואופי החיים או הבחירות באיך רוצים לחיות, אז יוצא שהיישובים שלנו הם מאוד מגוונים ואפשר לקחת מהם דוגמה גם בשביל היישובים היהודיים. אבל, וכאן אני רוצה להדגיש, אני חושבת שהנטייה הטבעית של אנשים לחיות עם אלה שדומים להם היא בסדר. היא בסדר. אם אני רוצה שהילדים שלי, עתיד, יחיו במקום שבו הם יכולים לדבר את השפה הערבית ובו הם יכולים לראות את הסימנים של החגים הנוצריים והחגים המוסלמים, כי זה חלק מהתרבות שלי. אני לא חושבת שזה פסול ואני לא חושבת שיש בזה, בבחירה הזאת עצמה אין גזענות. בן אדם שרוצה לחיות בחברה שלא נוסעים ברחוב בשבת, הוא לא גזען בגלל שהוא רוצה לחיות במקום כזה. זה בסדר, זה נטייה זאת דרך הטבע, גילו, זה נטייה טבעית אנושית שלא צריך להתנגד לה. הבעיה, לפי דעתי בישראל, זה שהממסד הוא בנוי על גזענות, והוא בנוי על ההפרדות האלה בין הקבוצות. זה לא הקבוצות. קבוצות בכל העולם רוצות לחיות את התרבות שלהם, ושאופי החיים או איך שנראית השכונה ישקף את איך שהם מסתכלים על החיים. הבעיה בישראל זה שהשלטון הוא שלטון גזעני, שלטון שמפריד בין אנשים, שלטון שמעניק זכויות לקבוצה מסוימת יותר מלקבוצה אחרת, ודרך זה שולט בכל האוכלוסיות האלה. ובעצם עובדה, יצאו 500,000 אנשים, לפי מספר האנשים שגרים בישראל זה אחוז אסטרונומי, יצאו לרחוב ודרשו שינוי, והמשטר צפצף על האנשים האלה, על כל 500,000 שאני אחת מהם, ואנחנו ממשיכים הלאה, כי השליטה והדיכוי
שהמשטר בישראל מפעיל עלינו היא כל כך חזקה, שאנשים אפילו לא דרשו מהפכה. גם באותה הפגנה של ה-500,000 איש, או היום, ההפגנות השונות שבהם היו 500,000 איש, לא קראו להפלת השלטון. קראו לרפורמה, קראו לתיקונים, לא קראו לעקור את הבעיה מהשורש. והבעיה היא בשורש, היא לא בשטח. איך שבנוי, כל התפיסה הישראלית היא תפיסה גזענית. ולכן, לפי דעתי, אי אפשר לתקן את התפיסה הזאת רק בלתקן את הקוסמטיקה שלה. צריך לתקן מהשורש. תודה. ומישהו מהפאנל? אני רוצה להגיד שבסופו של דבר, אני בגלל שאני בן אדם אופטימי, ואחת הדברים שאני נמצאת פה, או בכלל מקיים איזושהי פעילות קהילתית, זה לצורך העניין הזה, שלפעמים אנשים, ואני לא מדברת על השלטון, אני מדברת על בני האדם, על אותם אנשים שכותבים מכתבים על פגועי הנפש. לפעמים מספיק, וזה באמת גם צריך לקרוא לכל האנשים שיושבים פה, לא בכעס. לפעמים אנשים צריך רק להאיר את עיניהם לרגע, ובמילה טובה, ולהסביר, ולהחזיר אותם לחינוך שהם קיבלו בבית ספר, של לחפש את הטוב, ולא לחפש את הרע, ולא ללעוג לאחר. וזאת בעיניי דרך, זו משימה של כל מי, לא בכעס, ממש לדבר כל הזמן, ולהסביר לאנשים שפגועי נפש הם אנשים רגילים, שאתיופים הם בני, כמו לדבר על ילד, ולהסביר לו מחדש, אנחנו גדלים, והיום יום עושה לנו, כנראה, הוא מרחיק אותנו מהטוב שבנו, ואנחנו צריכים לחזור לשם, לחזור לשם. תודה. בהצלחה לנו. שאלות, הערות? זהו? אוקיי. אז בזאת נחתום, תודה רבה לכולכם, תודה רבה לכם. תודה.